טוב, אז נניח שעכשיו התחלנו, למרות שאנחנו כבר בסיבוב השני אל תוך המשחק של היום. אופס. ממשיכים ישר מפעם קודמת, את הקרב במאורה של ה... איך קוראים להם? דורגר. דורגלט. לא פספסתם הרבה מאוד. שניסו לתקוף את שיר, הורידו לו קצת חיים, פילה שיל. ועוד אחד. That's nice. הרגנו את הבוס שלהם, נכון? כן. כן, זה שיר לקחה ממנו את ספר המפריד שלו. מדהים. נגמר ה-background movement. אתה רואה? אתה רואה את העיגול שמסביבך? זה לא כסף. אני רק מוודא. אגב, אני לא רואה את העיגול שמסביבי. העיגול שמסביבי זה רק ה-guardian angel. יש עוד אחד קטן. כן, אני רואה אותו. אוקיי, בואו נתחיל לזוז. אני אקח את הווארוסיטי, אני מניח. אני לא מניח. אני לוקח אותו איתי, כדי שהוא לא אגיד שאני מוציא אותו מהמעגל של ההגנה. הנה, אני אגיע עד לכאן, כדי שגם הגולם וגם הגולם וגם הדורגר הזה יהיו בתוך העיגול. הגולם לא בפנים. מה? אתה מכסה... אולי... אתה עכשיו נמצא על אחד הדורגר, אתה לא יכול להיות שם. זה לא הגיוני שזה לא, זה אמור להיות... אני אמור להיות... זזת עוד קצת, שנייה. כן. אוקיי, עכשיו הוא מחוסן. יופי. אז מעולה. עכשיו אקשן, אני אטיל על עצמי קיור וונדס. ברמה 3 נעשה את זה, כי למה לא? קיור וונדס. רמה 3. אוקיי, מחזיר עצמי 18 חיים. וזה היה אקשן, בונוס אקשן, אני אפטש את הדורגר. אוקיי. ספיריטואל וופן, אטאק. אני חושב שהטלתי אותו ברמה יותר גבוהה, לא? לא, הנה, עכשיו זה בסדר. זה 2d8. טוב, זה היה תורי. גלגול נזק נוראי. עשית אקשן? כן, ריפיתי את עצמי. כן, שיר, no more shield. No more shield for you. כן, אני יודע. היי, אני אעשה סיבה שלי עושה לזה disable ולא deleteran. אגב, זה הוסיף לי? כי זה לא נראה לי שזה הוסיף. אבל זה פשוט נמצא פה. אני לא חושב שזה הוסיף לי את החיים, נכון? כי הייתי ב-51 קודם. כן, היית ב-50. מה עשית? די! מה קורה פה? תן לי לעבוד על האפקטיב שלי, ירד. מספיק מעצבן לי שהקרוסלה נפתחת לי מחדש כל פעם. יכול לחוץ על זה. אני אעבור למשהו אחר. למה? הקרוסלה... לא בא לי לשנות דברים כשאנחנו... כן, לא עכשיו. לא, כן. האמת, אני בסדר דווקא עם הקרוסלה. לבל 5 קאסט ספל בונוס אקשן, זה יהיה לאמיר סורסרי פוינט, והיא שוב תנסה to tumble through the guy. אקרובטיקס 12. הבנתי, ערן. הבנתי. נסיים את תורי, ואני עוד רגע אוריד לעצמי את המחיר ועשה את ההמרה של הסורסרי פוינט. אוקיי. טוב. רגע. המטבעות שלי צריכות לפעול עוד מעט. קורא את זה. טוב, אני בינתיים מסתכל על הבחור הזה ואגיד לו שלום. Have you met... our Lord and Savior, the Raven Queen. And I will snap him. Have you met Ted yet? Shit, שכחתי לעשות את ה-Booming Blade. Booming Blade. איפה זה Booming Blade? Every day I'm Booming Blade. Booming Blade.
אתה לא רק בלייד סינגר, אתה גם אתה לא רק בלייד דנסר, אתה גם בלייד סינגר. זה הקטע שלו. It is. אוקיי. אז הוא חוטף. רוקד ושר. אני רוקד ושר, רוקד ושר, רוקד ושר. שתי די שמונה, שזה עוד 11, נכון? הוא מת? והורדת גם לשיר ולרגנר. לא, זה לא הגיוני אבל. למה? זה לא יכול להוריד לאחרים. לא, זה אם הטארגט זז, אני לא יכול לפגוע בשיר ורגנר. וזה גם לא AOE. כן. משום מה זה מוגדר ככה. זה לא מוזר לי מאוד. סורי. זה לא אמור להיות. כן, סורי, זה לא... אברוס, תשתלט על הכוח שלך. אנחנו מסתרבים לקחת נזק, ערן. אבל זה טאול, אבל גאדס. Too much power. כן, זה מוגדר כ-5 פיט ספיר, ו... לא יודע, תכוון זה לסינגל טארגט או משהו. מוזר ביותר. דרך אגב, מול אותי רפיר פלוס 2. איפה הוא? אני לא יודע. נשכתי אותו. לא לקחנו את זה חזרה מ... כן, זה אמור להיות לך באינבנטורי. זה לא נמצא שם? לא. אני זוכר ששמת את זה באינבנטורי. גם אני זוכר ששמתי את זה באינבנטורי. ערן, גנבת לו את הרפיר? וזו הסיבה... אז תחזיר את זה לאינבנטורי. דברים יפים. כי אתה לא משגיח על החפצים שלך, אברוס. אמרתי לך כל הזמן, תראה את הבור. אני רק מדיר חזירים. אולי... ככה אתה קורא לאזור הקדוש של האל שלך? אני רק אומר, אנחנו צריכים לשמור עליו כיאה. זה מקום קדוש אחרי הכל. הבור הזה הוא לא סתם בור. כן, רגע, איך אני מוסיף משהו? אני כל פעם שוכח. קונטרול רווח ותעשה דרג. חוץ מזה, עוד משהו? רגע, אני כן, אני הולך לתקוף עם הרפיר השני. טוב, אני פשוט אתקוף עם הרפיר הרגיל. Do it. You critically hit the spiritual weapon. למה? תכיוונתי על הבחור הזה. וזה לא עשה כלום, כי הוא fucking spiritual weapon. כי ה-spiritual weapon יושב עליו. שחר, אתה יכול להזיז אותו? יש שם דורגארד. מסתבר, כן, אני גם לא שמתי לב לזה. אמרתי, תלך לשם, תעמוד עליו. אוקיי, אלון, שוב. אני חשבתי רק... זה לא פייר. לא, זה לא פייר. פאקינג לא פייר. פעם הבאה אל תרביץ לנשק הקדוש. אני לא יכול, אני חושב שאני מסמן את הנשק, את הדורגר, בסופו אני מסמן את הנשק שלך. אמרת את הנשק. כן, אתה יודע שאני לא מנסה לפגוע בנשק שלך. אני יודע שאתה מנסה, אבל אתה לא יכול. Guys, this is meaningless. I can, אני יכול לפגוע בנשק שלך, אני בוחר שלא. Spiritual Guardians? לא, דיספל. מה דיספל? תעשה Spirit Guardians, מה אתה רוצה לדיספל? לא, דיברתי להעדר, דיברתי להעלות. אם אתה רוצה לדיספל את זה, אני לא אגיד לך לא. אוקיי, רגע. בואו נעשה את זה. Spiritual... רגע, אמרנו ששמנו את זה בזה, לא משנה, אני אפילו אשאר את זה כאן. Spiritual Guardians. ברמה 5. בום. מה אתה עושה? שוב הטיל את הלחש במקום לזרוק את ה-weapon. אני פשוט זורק את החמש קוביות וזהו, כי זה בלתי אפשרי ככה. יצרנו בשבילך משהו במיוחד בשביל זה. זה נמצא לך באינבנטורי. זה נמצא לך בדיוק מתחת לספיריטואל וופן אטאק. האומנם? אתה צריך לכוון את כמות הנזק. אוקיי, תן לי רגע. תנו לי רגע, פעם אחת... הנה, כיוונתי זה ל-5D8. אוקיי. ספיריטואל גארדיאנס אפקט. You did not target anyone. איך אתה יודע? כי כתוב, no targets. ואתה מאמין לכל דבר שכתוב? כן. פאונדרי, עליך? כן. הבנתי. טוב, חכה. אני מנסה לעשות טארגט לקאם... רגע, אני צריך לעשות נשק. לא, רק לגולם. לא, אני גם רק לגולם, נכון.
אז רגע. אוקיי, ספירט. ייי! לא יודע למה זה מגלגל עתק, אבל בסדר. או, זה היה ספירט של וויפן. רגע. כן. ספירט של גרדיאן אפקט. אז קבל ביטול. קבל ביטול. פיילס! רגע, אני צריך אנדו לזה. נראה לי רידו לזה. נכון. לא. אהה, הבנתי. ארבע? יופי. לא יכול להיות שהוא קיבל ארבע, כתוב שהמינגלס נכשל. אין... סמוך עליי, אז חשבון נכון. אין דאבל רזיסטנס, איך 17 הופך ל-4? הוא לא פשוט היה בלגן עם החשבון, סמוך עליי זה נכון. אה, סבבה. אוקיי. שנייה. למעלה מטור עדיין לא נכון, שנייה. עכשיו. Do the damage. לא! מה עשה טמטום הזה? הוא עושה את שניהם ביחד, הוא עושה את הנסים. רק 17, אוקיי. רגע, מה, שחר, אתה לא רוצה לפגוע בגולנגה עם הספיריט של וויפן? חשבתי שעשית בכוונה. אה, זה לא תורך, לא משנה. זה לא תורי. אוקיי, אז החשבון כן היה נכון. בסדר, די, פסקתי לשחק עם זה. אז בואו נרביץ לרגע. דבר ראשון, בואו נגלה אם יש לנו פויזן דרס. לא. מה, אתה לא יכול להרביץ לי? סורד? או, וואט, 33, טוב, אתה, קודם כל, 33 זה באמת 33? מחזיר לעצמך 30 HP, כי זה קריטי. אין בעיה. אוקיי, רגע, עכשיו תורי? לא. זה לא היה שיר קודם? לא, זה היה אתה קודם. אתה היית לפני התור הנוכחי. לגולם הזה יש ריץ'? אה, זה הגולם! כן, לגולם יש ריץ', כן. לא הבנתי, שעתיים אנחנו עושים. טוב. טוב. רגע, את מי הוא תוקף? אותי? לא, את רגנר. לא, אותי. משום מה. אז אם באמת חוטף את הנזק, אז תעשה לי... קונסטריישן צ'ק. כן, זה DC-13, אתה יכול להיקשר. אוקיי. בוא נעשה את זה. הוא עבר DC-13. אני חושב שעברתי. אני לא רואה את התוצאה. 29. טוב. אני מגלגל ביתרון, ערן, אתה זוכר את זה, נכון? אני מזכיר לכם שבדרך כלל השיטה נגד קוסמים זה לזרוק עליהם 500 מטבעות שיתקפו אותם 500 פעמים בתור. נגד רגנר זה לא פועל. למה המטבעות שלי לא תוקפו בתור האחרון? בסוף תורך, כן, הם היו צריכים לתקוף. אז הם עכשיו יתקפו. אבל אמרתי. טוב, לא משנה. רגנר, ספירט גרדיאנס? ספירט גרדיאנס, עכשיו... על הדורגרד שמתחת לפטיש, אז תזיז את הפטיש. כן, כן. אוקיי. עכשיו, ספירט גרדיאנס. כן, הנה. נייס! אוקיי, never mind that. רגנר! רגנר או בקראונד קודם? בקנר? אוי, אני אוהב איך... כרגע זה עדיין לא מראה שזה סטטורי. אני אוהב איך שכתוב שוולטגר מת פעמיים. למה כתוב שהוא מת פעמיים? יש אליו פעמיים גולגולת. בסדר, הוא מת פעמיים. He's really really dead. כל כך הרגנו אותו שאל תשאלו בכלל. You never die once. Always twice. רגע. כן. נייס. אוקיי. אז זה עליו. בוא נראה אם יש כאן כל משהו שאפשר לעשות על הגול. מעצבן אותי. לא חושב שיש לי משהו טוב. אין לי שום דבר טוב, אני פשוט... מוזיקת המתח, הרגנר מחפש ותיק, יש לי פה משהו טוב, אין לי שום דבר טוב, מה?
אני לא זוכר למה חשבתי על זה, אבל כשדיברנו על מונחים בעברית קודם, אז ראיתי... באמת, אני יכול לשלוח את זה בדיוק. מעיין שלחה לי... כתוב... רצינו להסביר לכם מה ההבדל בין תפל לתפל, אבל ויתרנו כי א' זה לא חשוב וב' זה חסר טעם. לא? זה נחמד, זה נחמד, זה חביב. אני חושב שזה מצחיק. זה חביב מאוד. כן. אוקיי. רגנר סיים? כן. רגנר קיוד הימסלף. חוות בגולם. נראה לי שכן. ערן, תזכיר לי, הקור מהארמור אוף אגתיס היה סופר אפקטיב, נכון? לא סופר אפקטיב, אבל it was effective. ערן, זה היה סופר אפקטיב. אוקיי. אז לכן, שיר בתור אקשן, תטיל סקורצ'ינג ריי רמה 5, והיא תשנה את סוג הנזק לקולד. קולדינג ריי, מה שנקרא. אני חושב שקוראים לזה פריזינג ריי. הארבעים ליצורים נותנים לה בעיטה ו... תקשיב, זה עדיין עושה סקורצ', זה רק שעושה קביעות קור במקום קביעות אש. לבל 5. תמיד מזכיר לי את הקטע בסרט הפאנישר, שבו הוא כזה, הוא נסה להוציא מדי מישהו, אז הוא אומר, האם ידעת שכשמצמידים רתכת לגב, לאור של בן אדם, אז זה צורב את העצבים כל כך מהר, שזה מרגיש כאילו זה קר ולא חם. ואז הוא פשוט דוחף לו ארטיק לגב. הבנתי, יפה. אז זה דרך אגב, זה אחד, זה שתיים, זה... 3 זה 4 זה 5 אוקיי זה 6 אני אהבתי ש 5 ו 6 באמת עשו את מה שאמרתי זה 5 זה 6 אני לא רוצה ל-2 דרך לא שניהם עשו 5 ו 5 לא זה אמרתי זה 5 עשיתי 5 5 נזק זה 6 עשיתי 6 נזק לא, זה פספס, השישי פשוט פספס, אבל כתוב cold damage 6. ושיר תנסה בפעם ה-50 מיליון. אקרובט, טמבל פרו. בוא נניח שזה לא עבד? אני מניח שהוא גלגל יותר מאחד, יותר מאפס טבעי. גם אם הוא גלגל אחד, זה עדיין לא מספיק. אמרתי יותר מאפס טבעי הוא גלגל, כן. גם אם הוא גלגל אפס, זה עדיין לא מספיק. בגלל זה אמרתי יותר מאפס. אבל גם אם הוא מגלגל אפס, אז זה לא משנה אם הוא מגלגל. חגה, כן, סוואן סורסרי פוינט. אני שולח את זה לצ'אט לכל מקרה. אוקיי, זה... כן, אני עשיתי כבר אין טרן לדעתי. כן. שור. אבל אתה עושה לו דיסינגרייט, אם עדיין יש לך. יש לי, אבל למה לבזבז עליו דיסטרנט? כי הוא פאקינג חזק והוא עושה מלא נזק כל מכה שהוא פוגע, דוד. ויש לו מלא חיים, אנחנו עכשיו רק בחצי שלו. עוד שתי דקות אנחנו... מה קרה פה? בוא נראה... אם אנחנו מתים לרובוט הזה, כי אברוס מתקמצא את זה, אני לא הולך לעשות לו רביביפיי, רק אומר. כל יהיה בסדר, אל תדאג. כן, ושיר פוגעת בדיקסטריטי סייף של הבחור. או באינטליג'נס? אני לא חושב שזה... דקסטריטי, יאל. כן, רוצים שאני אעשה פאקינג דיסינגרייט? כן, היא תפגע בדקסטריטי. היא תפגע בדקסטריטי ותבקש מאברוס דיסינגרייטס. אברוס דיסינגרייטים, תעשה טובה. תראה כמה הוא חזק, הוא מוריד מלא חיים. I did דיסינג. אני לעולם לא אצליח לגלול למעלה לראות כמה היה בצ'אט כשאני צריך לבדוק משהו. נייס. לא. מה היה השינוי השני לפני האחרון לספל פוינטס? כאילו, הגלגול עצמו לא משהו, אבל הפלוס 40 לפחות של הסמוך עליו. רגע. וואו, אתה גלגלת 1-5, 1-4 וכל השאר 3 ומטה. כתוב פה 99. לא, זה לא הדבר הנכון. וואו, איזה גלגול מזוויע. זה 67, כן, זה מזוויע.
55. אז זה שלפניו אני מחפש, ואני פשוט זה גולל, וזה קופץ לי כל הזמן למטה. לא, זה שוב, אני מגיע ללמעלה בצ'אט וזה קופץ לי לבטן. רגע. אני מרגיש שפשוט להילם אין מזל. זה מה שקורה כשאתה משתמש באג' ואתה חייל על הקצה. השתמשתי בקרח. תודה רבה. אז זה אמור להיות, אז זה היה אמור להיות 45 עכשיו. אז כן, זה סבבה, תודה. אני חושב שמכיוון שהוא משתמש בחרב סוג של גרייטסורד משתמש ביד אחת. רגע, רגע, שנייה, רגע, לא תורו אבל. מטבעות. מטבעות. מכיוון שהוא משתמש בחרב שלו ביד אחת, למרות שזה סוג של גרייטסורד, הוא עצמו, גרייט לפני עצמו, אברוס יורד את הדיסינטגרייט וכזה כזה, פשוט פותח אותו מהבטן כזה עד סוף של צד אחד, אז הוא פשוט תופס את המתכת וכזה מחזיק אותה ביחד כדי שזה לא יתפרק. טוב, מטבעות שלי, תחסלו אותו, פליז. זה היה לכם מעניין. אל תשכח, מי זה אותו? או, אפס נזק. רגע, רגע, זה כבר, זה השניים. זה היה אפס נזק. שלא עושה לו כלום נזק? כן. הם לא יכולים... כן, אז אתם רואים כזה, זה שם כזה מחזיק את השם מאחורה, טינג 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 טינג. רגע, אין שום דבר, אין דורגרד אחר, נכון? I think you killed them all. אל תשכח להגיד למטבעות שלך לא להיות באפקט שלי כשהם מסיימים את זה. אני אגיד להם לא להיות בבונוס אקשן. כן, כשהם מסיימים את התור. בגדול הם יכלו לזוז לכאן שזה יותר מהיר ועדיין בטווח, זה לא עושה לי את הפינג. אני אומר להם לא להיות בטווח של הדבר הזה ו... יש לי בונוס. יופי, זה לא בטווח. זה הכל. יאללה, אותו רובוט. רובוט? אז קודם כל ספירט גארדיאנס. רגע אחד. או, רגע, מה? למה אני הזזתי את המטבע הזה? לא יודע, הזזת את המטבע. טוב, לא יודע למה יש לי גישה עליו, אבל לא משנה. לכולם יש גישה עליו. זהו, שלכם, אז לכולם יש גישה עליו. הבנתי. אוקיי. אז קודם כל, בואו נעשה את זה. בום, הדשוט. רגע לפני הבום. There is no רגע לפני הבום. 25, וואו, באמת יש לו מחר אז לך. Where are those coins? שמתי אותם בריקרי. כן, זה היה את הגלגול טוב. בניגוד לגלגולים שלי. כן. כאילו, שמע, זה גלגול סביר, זה כזה 7, 7, 8, אבל 1 ו-2 גם, אז אתה יודע. זה לא, זה גלגול טוב. כן. אוקיי, אז סורד. שילד. The cost. שילד. או, מישהו מחר שיש לו שילד. I did. בלי שילד. לא, look at my ring, my ring, my ring. Look at my ring. Feel like it should put a ring on it. שילד. With shield. If you don't like it, don't put a ring on it. Don't put a ring with shield on it. Okay. עכשיו אסמן שיש לי 4 מתוך 5 שילדים. אוקיי, אז עכשיו תפעיל שילד אם אתה עושה שילד. רגע, convenient effects. Convenient effect. אוקיי. זה שגם נראה אם אתה מתקן את ה-AC. משום הלחש כבר לא מפעיל את ה-AC. יש בעיה עם החיבור של כל הדברים האלה, אבל... אני חושב שיש שיר גדול כי הגדלתי את הטוקן שלה. לא החזרת לי את החיים, נכון? לא. אוקיי, אז אני אחזיר את זה. ו... נכון? AC לא תוקן. AC, בוא נסתכל. כן, באמת, למה הגעתם לטווח שהוא יכול לתקוף אתכם? ולא עשיתם צעד אחורה. טוב. לפי מה שאני... כן, אני רציתי שהוא יהיה בטווח של הספירט של... כן, גם אם אתה עושה צעד אחורה הוא בטווח. 14 is a badly miss. It is. בכל מקרה, באפקט אני אעשה... הנה, שילד, נעשה שהוא יהיה פעיל. Hmm.
אחד, שתיים, שלוש. אני אחשוורוש. אתה יכול להיות חשוורוש אם אתה ממש רוצה, אבל שילד is gone, ריאקשן is gone, is back. ובונוס אקשן is gone. אוקיי, אז בוא קודם כל נעשה את זה. אינבנטורי, virtual weapon, attack. מה? למה מופיע לי הדבר הזה כאילו אני נפגע? הבנתי, סימנתי את עצמי, נהדר. אוקיי, אני אחזיר לעצמי את זה. 23 אני מניח, אבל כן, זה גם פגע בו. יופי. כן, פגע. אקסלנט. ובואו נעשה על הרובוט הזה. לא בדקנו אם הוא חסין או לא חסין לנקרוטי, נכון? לא נראה לי שמישהו בדק. לא בדקנו. אוקיי, אז בואו ננסה. בואו נעשה עליו טרול דה דד. סקסיד. כן, יש לו אדוונטג' מסתבר. כן, יש לו אדוונטג' לכל הצלות. הבנתי. אוקיי. אהה, פצ'י, לה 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 לה. שיר הולכת להשתמש בגולד אולד פייבוריט. אלדריץ' בלאסט. זה פעמיים סימן לי ש... אני מסתבר שתורי כל הזמן הזה לפי ההתראות שאני מקבל, ערן. סליחה. בסדר. לא מוותרים על סוס מנצח. לא חשבתי שזה יפריע אם כרגע תורך, אבל אני משחק עם דברים שאחריך. הבנתי. ותזכיר לרגע, הקס, כמה זמן זה ב-level 1? בוא נראה. אני מחפש. power, כן, סבבה. level 1 הקס יתטיל עליו, כי... למה לא? מה עשית מתקפה? מתקפה. אוקיי, אני אבדר רק שבאמת האלטרנט אטאק מסומן כפלוס נקרוטיק, כן, ורסטייל דמג', וורסטייל דמג' אמרנו זה שיפט, נכון? לא נכון. כן. כן. לא. שיפט, יופי. מיס. מיס. נעשה שוב. מיסטר. יאללה, ועוד אחד. הנקרוטיק עשה משהו? כי זה לא הקפיץ כן, למספרים. כן, זה עשה, זה כן. עשה. הוא ממש... מיסוס. וואו, הוא מת. מיסטר ומיסוס. אז שירי רואה לה את הקרן שלה, אתם רואים את הסליל השחור סביב הקרן, ופשוט כזה פוגע לו פעם אחת, ואת פוגע לו פעם השנייה, ואתם רואים חלקים שלה מתחילים להתפרק ולהתקלף. והוא מספיק רק לנסות לבדוק את זה ולנסות לתפוס ולסגור, ואז פשוט קורס בערימת חלקים. סוף. And stay down. כן, ועכשיו כשהוא לא חוסם לה את הדרך, שיר נא אינפינט פיט. אינפינט פיט. מה קורה פה? ערן לא תיקן את האינפינט. אני לא בטוח מה הולך שם. טוב, אז שיר תנוע. גם החץ שלי לא פועל. למה? זה דווקא ראיתי, 35. זה כותב לי אינפינט. אני אעזור לך, אתה רואה את מה שאני... זה גם כותב לי אינפינט. אני רואה את זה. לא, אבל אנחנו רואים את זה. אנחנו רואים את זה. אוקיי, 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 עכשיו אני רואה. כשזה לא מתחיל משיר זה מראה לי. טוב, עזר. אז זה יצא 25. אז יש לה עוד 5. כן. טוב. ו... עכשיו זה פועל. מרגיל. אוקיי. אנטר. שיר יכולה לראות אם הקופסה עם האוצר עדיין מתחת למיטה? אני חושב שהיא עדיין הייתה על השולחן כשהתחלתם את המרגל הזה. על השולחן? לא, הבאנו לו זמן להחזיר את זה לבפנים. כן, היא מתחת למיטה שלו. יופי. שיר אומר את זה כשפתי, האוצר עדיין פה מתחת למיטה שלו.
יאללה, בוא ניקח. אפורוס, תכין את התיק. פותח את התיק. אני בא. יאללה, תבוא, תורך. אני בא. יש לך עוד 10, אתה רוקד. אנחנו עדיין באינישטיב. אני בא בצעדי ריקוד. אירן, אנחנו עדיין ביוזמה. כן. ואני לוקח את הקופסה, ודוחף אותה לתוך התיק. מתחת למיטה, מתחת למיטה. מתחת למיטה? כן. אז רגע, אז אני התבלבלתי. היית ב-10 פה. פה היית ב-10. כן, הייתי פה ב-10. ואז עוד 2. אני פה ואני לא מגיע. שיט! זה לא שווה לבזבז קסם על זה, אז... נחכה. רגע, בוא נראה אם יש לי משהו לעשות באקשן. או, תטיל... לא, סרוונט זה לוקח דקה. כן. סרוונט, תביא לי את זה. מייג' הנד לא נראה לי מספיק חזקה כדי להרים את זה. לא. לא נורא. גאסט אוף ווינד. אני אגיד, קודם כל, אני אגיד בבונוס אקשן המטבעות להסתובב צפונה וימינה ופשוט להרוג דור הגארדים בדרך. לא, אתה יודע מה? שהמטבעות יבואו איתי. עדיף. קוינס וויז מי. זה 10 דקות שדעתי המטבעות, לא? משהו, זה הרבה זמן. כן. סבבה. חוץ מזה, אני... רגע, איפה זה? אוקיי. Find familiar. מול הדלת, ואני אגיד לו, תנסה לסגור את הדלת. פיינד פמיליאר לא לוקח שעה להטיל? לזמן את הפמיליאר שקיים. לא, מזומן. לא הרגנו אותו? קורא מזומן. לא, למה שאתה רואה? אני מחזיר אותו כל הזמן. מתי הרגת לי אותו עוד פעם? לא נראה לי עכשיו, לא נראה לי קרב מפגש קודם, לפני זה נראה לי. בסדר, איזה דלת לסגור? אני מחזיר אותו, אני תמיד, אני אומר שאני מחזיר אותו בדרך כלל. איזה דלת אתה סוגר? הדלת מקדימה. הדרומית. כן, הדרומית. פה בעצם. אני מבקש ממנו לנסות לסגור את הדלת. תודה. אני לא יודע אם... אני חושב שאולי ראיתי מתישהו משהו כזה קורה, אתה רואה את לו כזה פוף! הוא כזה ואתה אומר לו, תסגור את הדלת. הוא כזה, סיריסלי? פיין. ואתה רואה את כזה נוחת על הידית, וכזה... עם קצת מעמד, בסוף היא נסגרת. האמנתי בך תמיד, קלו. יאללה, אין טרן. אני צריך איזה, עשיתי עבר התור. אהה, אז זה ערן עכשיו, הבנתי. ערן משחק. עכשיו ערן משחק עם עצמו. הכל הוא מושג ככה. הכל משחק, והם עושים. איך אתה יודע שערן לא הריץ כבר איזה 10 ראונדים של זה שמעדכן את מה שקרה על פי הראונד שאנחנו נמצאים בו? אני יודע, כי לוקח לו יותר מדי זמן מכדי רק... אני חושב שערן בטח כתב קוד שמריץ את כל הסיפור הזה. ברור. כן, יש לו סקריפט שעושה, שמתקשר ל-API של פאונדרי לעשות לו את זה. ביי. כל מה שהוא צריך זה את זה, כאילו זה... אתה מכיר את זה במשחקי אסטרטגיה שאתה עושה אוטו באטל? כן, רגע, no active encounter, חבר'ה. No active encounter. יאללה, מהר. יכול להיות שהרובוט רצח את כולם? לא. או שהרובוט מת. לא הרובוט, האלמנטל. נראה לי האלמנטל רצח את כולם. או ההפך. אברוס, אני לא רוצה שהספירט גרדיאן שלי יהרוג לך את המטבעות. סבבה, מטבעות, תמשיכו קדימה. צאו מהדלת. צאו מהדלת, רגע. צריך להיות לך שליטה עליהם. פותח את הדלת, אומר להם לצאת מהדלת. צריך להיות לך שליטה עליהם. יש לך שליטה. אוקיי, סבבה. יש לך את היכולת להזיז אותם. יופי, נהדר, לכו לפה מטבעות. יופי, שיר שמה לאברוס בבג אוף הולדינג את הקופסה מתחת לתא. טוב, גם זה מחדר 15, נכון ערן? קומה 21 חדר 15? אתה רושם את זה בבקשה? אתה תרשום את זה אלון, כי הפאונדרי פה לא רץ הכי... הוא רץ מספיק מהר כדי להילחם, לא כדי לרשום פתקים. רגע, אז הקופסה... קומה 21 חדר 15. אני רושם בקומה 21, הפתקים שלי מסודרים לפי קומות. בבבה. אז
חדר 15, נכון? כן, שזה בתיק שלך תכתוב. ושיר תעביר לך גם את ספר המיפריל מאותו חדר, כי זה נראה כמו ספר קוסמים. אוקיי. תכתוב גם אתה את זה, ואחרי זה, בתקווה שאני אצליח, אני... אמחק את האינבנטורי של שיר, אולי עכשיו אני אצליח. ערן, כתבת פלור 15 רום 30A, כן? מה 30A? רום 30A? בוק פלור 15 רום 30A. זה מה שאספת לי או ש... רגע, איזה חדר? זה ספר אחר שיש לי, לא משנה. ולטגר ספלבוק, כן. אני יכול להעביר את זה איכשהו לאלון? רגע, זה מחדר 15, נכון? לא מתבלבל. כן, חדר 15, נכון ערן? כן, רגע. הנה, עברתי את ולטגר ספלבוק. תודה רבה. איך עושים כאן? אוקיי, הנה. אנימייט אובג'קט, זה... קונצנטריישן לדקה. טוב. פאק. בוא נזוז, חבר'ה. הטלתי עליכם גם אייד, אז תוסיפו עצמכם 5 למקס. 5? אוקיי. פלוס 5, וזה גם מרפא 5, כי זה מה שזה עושה. יופ. פלוס 5, יאללה. וקדימה, להצטרף לאיפה שהחבר שלנו נמצא. איפה החבר שלנו? נמצא באזור של המכרוץ. עקוב אחריי. אני אנסה, אבל 700 דברים נפתחו לי. ערן, אולי תעביר את כולנו לשם לכניסה של ה... עד שאנחנו שומעים משהו או נעצרים, אנחנו מתקדמים לכיוון הבחור. תמתינו שנייה. סבבה, נמתין. נבקש מערן לעשות את זה, ואז לא נצטרך להתקע עם דברים, כי אנחנו יודעים את הדרך. We know the way. למרות שאפשר גם לפרוץ לארמורי שלהם. אני בעד לפרוץ לארמורי שלהם. אז בוא נשנה מסלול. הארמורי שלהם נמצא ממש ממש בדלת מתחתיך. ואתה יכול לשלוח את המטבעות לאזור של המכרה, פשוט... אני אגיד לה, כן, אבל הם עוד 30 שניות נעלמים, אז כאילו... רוצו מטבעות לכיוון המכרה. רוצו מטבעות. כן, לכו תעזרו לארף אלמנטל אם הוא לא מת. תערכו כל דור הגארד שאתם רואים. ותגיד להם לשבור דלת שחוסמת אותם פשוט. וכל דלת שחוסמת אותם תשברו. אוקיי. נן של סורווייב. בן אדם אחד שיגיד לי בדיוק מה... בלי שזה יהיה אלון. אוקיי. אלם. אלון. אלון. הם צריכים ללכת לכיוון המכרות. אני מדריך אותם באופן כללי לכיוון שהם צריכים ללכת. אם יש דלת... שישברו אותה ופשוט ימשיכו ללכת עד שהם יעשו סיבוב ויהרגו כל דור הגארד שהם רואים. הוא מתכוון ככה ללכת. המטבעות מתחילים לנוע. יפה. שימשיכו לנוע וירצחו כל דור הגארד שהם רואים. אם אנחנו סופרים 5 תורות עד שהם מתפוגגים. לא, אנחנו... אנחנו זוזים אבל גם לאותו כיוון, לא? אז מה ריינור עושה? לא, אנחנו הולכים לארמורית. אוקיי. אז אנחנו הולכים לארמורית כל השאר. שזה? הדלת שמול אברוס. או, ורגנר בגדול. אתה רואה את אלם, הוא כרגע הולך לארמורית. כן. אוקיי. רגנר ניגש לפה. מוזר, אני רואה את האורה שלך רק שאני גורר אותך. זה ממש מעצבן אותי. אני רואה אותה תמיד. אני גם רואה אותה. אני גם. אולי אתה תחזר רענן. אוקיי. הבעיה אצלך. טוב, אז אני... מוזר. כרגע אני פשוט יקטין את האופסיטי. עכשיו אני... היי, מיטל טיים פוסט. אני יטל טיים. עשתה טיים סטופ. רגע, ניגש לדלת. דלת נראית סגורה. כן, אני אנסה לפתוח אותה. אבל אני לא יכול כי... אתה פתח את הדלת, בפנים אתה רואה את המצבורי ברזל שראיתם קודם. ומצפון החדר, מעבר לדלת, אתה שומע... היי! מי הולך שם? זה בגמדית. אוקיי.
אתה יכול לקרב אותי רק לה? גם אני מניח שאני קרוב ולא רחוק כל כך? אני מניח, אני, דורוגרדים גם מדברים גרמדית, לא? נכון. זה אנדר קומן או גרמדית? אני אכנס לחדר. אתה לא רוצה לנסות לפקיע, טוב זה רגנר, הוא לא רוצה לנסות. תנתין רגע. שיר, תסתובב ותחזור אליהם, תצטרף אליהם. תצטרף חזרת. אברוס ינוע גם להצטרף. תגידו לי אם אתם עושים עוד משהו במהלך התור, אם לא אני פשוט אמשיך כרגיל. הבונוס אקשן אני אנסה להמשיך לגרור את הספירט של וויפן שלי כל עוד הוא חי, הוא זז רק 20 פיט. שיר תעשה אפילו דש אם צריך, היא יודעת שהיא סורסרת וסורסרת ויכולה לרמות עם לחשים. אוקיי, עכשיו הדבר המעניין. דבר המעניין. פיירבול. אוקיי, עדיין לא הדבר המעניין. כן, חשבתי על זה. פיירבול יכול להיות מאוד לא נכון. נכנס לחדר ורואה את הדורגר שיושב בכיסא בצד הצפוני ו... שראיתם אותו פה קודם, מסתכל עליכם. מה רגנר עושה בהקשר הזה? רגנר מסתכל עליו ואומר לו על ידי אש תטוהר, והוא שם ככה את היד ומטיל סיקרט פליים. אחלה. והוא מציל. שזה מעצבן. הוא נכשל, כתוב נכשל, failed. Fails. נכון. פשוט ראיתי את ה-no damage on save, חזרתי no damage. נכון, מעולה, והאש מתחילה... אש קדושה מתחילה לשרוף אותו, שזה אש... שהיא יותר זהובה, יותר דומה לאש של זהב מאשר אש רגילה. אני מניח שאתה שם את רגנר בראש האינישטיב כמו... בונוס אקשן אני אנסה להמשיך לגרור את הספיריטואל וופן שלי לכיוון החדר הזה. קודם לגלגל אינישטיב. יש לנו קורסנה, בוא נראה. Unaccountable tiny coin, אני אוהב שזה השם שלהם כשהם רחוקים מאיתנו. גם אני. It's good coin. תסתכלו, אני גלגלתי מה זה גבוה ואני אחרון. אתה באמת גלגלת גבוה. זה עוד פעם תורי? זה התוכה. אבל רציתי גם לראות אם אני יכול לזוז קצת יותר למרכז. יש לך עוד 15 פיט. אוקיי, אז אני מנסה לזוז אבל לגיים פוזט. אוקיי, הנה, כאן אני תופס יותר מהחדר. זהו. בתגובה למכה הזאת, כי אפשר לפלוט כמה דברים כריאקשן לפי מקרות החוקים, אתה שומע אותו צועק. למען האמת, אני חושב שרגנר לא מבין את זה. לא, רגנר כן מבין את זה, כי משום הוא דובר את השפה הזאת. ואני כמכם דוברים את זה. אנדר קומן זה כולנו. כולנו לקחנו אנדר קומן. אז אתם שומעים באנדר קומן. תכלס סוג של help, help, we're being attacked! אגב, ורן, אני... לפי מה שאני זוכר, עדיין יש עליי את הטונס שאברוס הטיל עליי בפעם הקודמת שאני יכול לדבר עם האלמנטל. נכון. אוקיי. כן. אתה צדק. אז אני יכול להבין בכל מקרה את הכל. אז בכל מקרה, אז הדורגרד גם הפיל אותך ב-100%. כנראה. לא, זה עובד רק עליי שאני מבין דברים, אני חושב. לא, הם לא מבינים. טאנס זה שתי הכיוונים. נכון. טאנס זה כולם מבינים אותך. אבל זה רק ממי שהטילו עליו, והשאר. כן. כן, זה אומר שכולם יכולים להבין אותך. לא משנה איזה שפה אתה מדבר. נהדר. כל עוד הם מדברים שפה כלשהי אחת לפחות. אוקיי. אברוס. אני אלך לפה. אתם... מה, רגע, הצלחת לרקוד? כן לציין זה שלמרות שהוא נראה מבוגר ממש גם לגמד, הוא עדיין לבוש בשריון מלא. לא, יש לו גם את הקרן שמיעה שלו תלויה לו כזה על החזה שהוא ברים כדי לשמוע דברים, אבל עדיין משוריון כמו שצריך עם הכלי נשק שלו. הבנתי. מדהים. שאם שואלת תבקש על הפאטים, מי שיכול לגרום לו להישמע חזק יותר כשהוא קורא לעזרה, יהיה יותר נוח אם הדורגרדים יגיעו אלינו במקום שאנחנו נגיע אליהם. נכון.
אפשר להרביץ לו ממש חזק, שיר. אה, כן, לא. לי זה משהו יותר מדי על זה. אין לך טנדר סטפ? וואי. תלוות. אירן, אתה יכול להוסיף לי את הרפיר פלוס 2 כי אני לא מוצא. רפיר פלוס 2. ו... טוב, אני פשוט אעשה לו את הבייסיקס, זהו. לא ש... השקעה. לא, כן, אתה יודע מה? פאק איט. אבל עוז גם בחור חכם. זה... אני אלך לפה, ואני אסתכל עליו, ואני אגיד לו שלום, ידידי. שלום, ידידי. אנחנו חברים, החברים הכי טובים. אוקיי. לא יודע כמה זמן הוא ישרוד, אבל אוקיי. כן, חברים מאוד טובים. ואז מה? רגע, איפה הבומינג בלייד שלי. אתה אפילו לא מטיל עליו הקסמה, אתה סתם אומר לו שלום לנו חברים טובים בלי קשר. ודוקר אותו. That's what the best friend does. חוי ששמעו, תסתכלתי לראות. הוא עשה צ'ארם אפקט, הוא טיל פרנד אפילו. לא, הוא סתם אומר לו. הוא literally just אומר שאנחנו החברים הכי טובים, and just... זה פיינט, זה קומבט פיינט, אנשים. כן, זה קומבט... איפה הפאקינג הבומינג בלייד שלי? אברוס, תפסיק לאבד דברים, אתה מאבד את הרפיר פלוס 2 שלך, אתה מאבד את הבומינג בלייד, מה זה, אתה מפוזר. היט. אוקיי, למה, איפה הנזק? אני לא יודע. אפילו את הנזק אתה איבדת. אני תוקף עם זה, טוב, זה אחד, יאללה. נוסיף את השתי דשמונה, לא? זה נוסיף פשוט שתי דשמונה, כן. אבל זה החתיק. מפית. מה? ניס! אוקיי. זה היט. אז אתה, אברוס בא עליו כזה, אנחנו החברים הכי טובים, וכזה, אז הוא מסתכל עליו, באמת? הוא סכן, הוא מפקדק בזיכרון שלו, ואז הוא מסתכל למטה, רואה את הרפיר תקוע לו בבטן. Friends, don't let friends, stab friends, or something. אוקיי. בטח שכן, אני שולח אותו חזרה הביתה. אברוס מאוד מאוד נחמד, במיוחד לדור המבוגר. נכון. אני חושב שהדבר היחידי שאתם שומעים מהמשך המנהרה זה פשוט קולות נעקה רחוקים. אני אוהב את זה שבזמן שאנחנו עושים את הטבח כאן אנחנו עדיין שומעים ברקע אנחנו עוקבים כזה אחרי המצבעות, נעים מהצד, נעים במורד המסדרון, ואז הם עוברים פינה של המסדרון, ואנחנו רואים דואגר כזה עומד שם עם וורפיק על הכתף כזה, מסתכל מסביב, מנסה להבין מה קורה, ואז הוא כזה קולט את המצבעות, וכזה, what the... ופשוט כמו מטר של מיני מטאוריטים על חללית, כזה עובר דרכו ומשיך פנימה וזה יוצא מהטווח מיקוד של המצלמה, אנחנו רק רואים ברקע כזה ונכנס לכל מיני דברים. שיר שואלת את אברוס ורגנר, יש לכם אחד מהלחשים הקטנים האלה שעושים מלא רעש? יש את הטנדר ספלס שהם עושים 300 פיט בום. אבל לשיר אין אותם. לא, גם לי. יש לי נוק, רלוונטי. האמת שכן, אבל איזה... עוד רגע לא. היי! שיר צועקת בכל הקול שלה. אני מניח שיש להם איזה פרי קורטר קאבר משיר? ערן? כרגע לאחד שלושת רבע ולאחד חצי. אז אוקיי, אז שיר תשים הקס על הבחור הרחוק יותר.
ואני מניח שאתה רוצה לשים לו את האפקט של החצי, כי אני הולך לתקוף אותו? יפ. אוקיי, אז תגיד לי מתי אני יכול. יכול. יופי. אחת. שתיים. הוא מת. ולא אמרתי שאני מכוון על השני, אז בואו כבר נראה את השני. כן, נגיד שזה התבזבז. הנה. And enter. ושיר ממש באמת תנסה לצעוק בכל הכוח. היי! אני הורקת אותך! אוקיי, אז גם אלו. נניח שהם מנסים. שיר צעק את זה באנדר קומון כדי שהם יבינו, אירן. כן, אני חושב שהי משתנה הרבה משפות אחרות. כן, אבל יוסיפה, אני הורגת אותך בסוף. היי, אני הורגת אותך. היי, I killed you. היי, I killed you. מגמדת זה how. אין אלפית זה, היי. אה, חשבתי שבאלפית זה, היי. לא, זה הסאקיבוס. זה הסאקיבוס. תמיד מבלבל בין שניהם, משום מה. ברור, גם אני מבין איפה ניסים כמו סאקיבוס. הם גם מוצאים לך את הנשמה כמו סאקיבוס, יש כאלה שיגידו. אנחנו תוכנית לילדים, אז אנחנו, אני לא אגיד כלום. אנחנו הרבה זמן לא תוכנית לילדים. אירן, אל תהרוס לאלון את התירוץ. וואו, הם גרועים. מה, המטבעות שלי אחלה, למה ככה? אה, לא, זה הם. אנחנו רואים כזה שיר פותחת הדלת, ניתן לעצמי שזה אפילו כזה בביתה, כזה עם ממש עם חיוך קולייד על הפרצוף, רק כזה צ'ו צ'ו צ'ו, וזה שעמד שם לפני רגע ליד הפורג' שבדיוק כזה שמע צעקה והתכנן לבוא לבדוק את זה, פשוט נופל לרצפה, רק כזה לידו עושה אהה! ומסתכל על השיר ומסתער עליה עם הוורפיק שלו. לא, תבוא לפה. זה יהיה מצחיק אם הוא יתקוף אותי, יפגע וימות. לא. צריך להיות חזק כדי לפגוע בשביל. כן. שזה חבל, כי אם פוגעים בשיר הם מתים, יש עליה ארמור אופגטיס רמה 5. אה, אתה עושה את זה שוב? כן, בטח, זה הכי שימושי נגד יצורים קטנים. כל פגיעה הם הורגים את עצמם. אם הם תוקפים במילי, כן. ו... הוא יעשה את זה. וזה לא עשה כלום. הוא הפך לבלתי נראה. יותר טוב. שיר, הם מנסים לחצוב בך, הם חושבים שאת מינרל. אני לבושה אדמן טייטן, כנראה רוצים את זה. כנראה. יש גם כאן, יש כאן גם כמה אבני חן, אתה יודע. היי הו. הנה, הטאנטינג אביליטי של רגנה רק משתפרים עם הזמן. לעשות שיחה כזאת באמצע קרב ממש מעצבנים. רגנר, למדת טוב מאוד איך לעצבן אויבים בקרב. אני גאה בך. למדתי את זה מהטובים ביותר. זאת אומרת, הגרועים ביותר. מהמעצבנים ביותר. הטובים ביותר במובן, בהקשר שדיברנו עליו. רגע, מטבעות נגד דורגר, מי יותר חזק? תאמרו עכשיו. אוקיי, עושים קצת נזק.
כסף שלי על המטבעות. כן, כי הם כסף. נכון. אל תשכח שכל מטבע שהם מורידים הם זוכים במטבע כסף. מקבלים מטבע כסף. זה השם. אוקיי, ובינתיים, כמה הם הצליחו להוריד? אחד או שניים בינתיים? כמעט הצליחו להוריד אחד. כמעט אחד, הבנתי. המטבעות פשוט... אני רואה ש... רגע, הוא לא עושה attack of opportunity על רגנר? לא, הוא לא. כן, הוא יעשה attack of opportunity על רגנר. תודה אלם. אני תמיד הוגן, שחר. להיות הוגן לא קשור ללהזכיר... נראה לך, אלם... ערן פעם הזכיר לך שאתה יכול לעשות attack of opportunity? אני מזכיר לנו ואני מזכיר גם לערן, ככה זה הוגן. אבל אתה לא מזכיר שאני צריך להשתמש במטבעות. לא, הוגן זה מזכיר לנו גם. כי זה לא ש... זה הייתי עם חיבור גרוע אז לפני שעברתי לאג'. וול. למה יש לך סי-אול? תגיד לי אתה, אולי זה כי עדיין כעצור יאללה אז התייחסת אליו בתור איזה שהוא פשוט נותן לי לראות? לא יודע מאיפה זה הגיע. אף אחד לא יודע מאיפה זה הגיע, ואנחנו לא מתשאלים את זה, רן. רגע, אז היו כאן אויבים לפני ועכשיו העלמת אותם? אתה לא יודע כלום על האויבים שלפניך או לא. אוקיי, אז אני אנסה להמשיך להתקדם, כי אני לא רואה כלום. אתה עושה דאש כאילו? לא, לא עושה דאש, כמה הזזתי? אני על 50. יש לך 50, נכון. ואם אני אמשיך להתקדם, אני עדיין לא רואה כלום? כרגע לא. ואני גם לא פוגע בכלום, טוב, איזה קטע. זה כבר 40. יש לך עוד איזה 10. יש לי עוד איזה 10. טוב. אז אני כרגע אזוז רק לכאן כדי שאני עדיין אהיה בטווח ראייה עם החברים. ואני אסיים את אורי, עוד עכשיו. אברוס? אוקיי. אברוס! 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 לך! פה... יש פה עוד דורגרד. סורי דורגרד. הייתי עומד פה אם הייתי... רגע, האמת אם אני לא רואה אף אחד אז כנראה שהייתי זז אחד אחורה כדי שהוא גם יהיה בטווח. טוב, זה רובינג בלייד. סורי. לא, זהו, סורי. רובינג בלייד. כן. טף. שתיים נזק עוד 15 אתה מתכוון, לא 2 15, כן זה, יש הבדל קטן במספרים אחד זה גלגול של 7 ו8 השני זה גלגול של 1 ו1 תפסתי משהו עליו כן הוא עושה את זה ככה כי האטק לא מוגדר, לא פועל כן, האטק לא פועל אז זה חוטף 23 נזק. אוקיי. דאו, והתקפה שנייה. אאו. וואלה, אתה ממש אוהב לעשות סדקן אטאק קריט, אה? כן. וזהו. ואני אתקדם עוד קצת להיות קרוב יותר לרגנר. סורי. היי רגני. למי קראת רגני? רגני, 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 נא. ביגר! אחד, שתיים. כן, טייני קוין איז מרדר. ארבע, חמש. קדימה! עוד אחד! שש, שבע, שמונה, תשע. כמובן חבר'ה, כמובן. פר עשר! אני אוהב איך ערן סופר את הכרטיסיות שאני סוגר. בדיוק. טוב? אינפיניטי! למה שוב זה אינפיניטי? אינפיניטי אין ביאנד. זה אפילו לא דיפיקל טרין. רגע, לכאן זה לעבור דרך גופה זה אינפיניטי. חמש. נחזור רגע לכל כך הזה שוב. סבא, רגע, נעשה reset movement לעצמי.
יכול? שאתה עשית כבר? כן. יש מובמנט היסטורי. כן? זה כבר לא אינפיניטי, אין נוטס ביהונד. טוב, ושיר... לא רע דור הגארדים. איזה פאג עם המודל של הספלאט. אז כן, היא תנוע לכאן. פה היו שני דור הגארדים ליד פורג', נכון? זה אכן מה שנראה כמו קור קטן, יש מקובע בקיר, יוצא ממנו, באמת, מרגישים את החום שיוצא ממנו, השן עולה ממנו. החדר הזה, במיוחד קרוב יותר לפורג', מרגיש כמו יום in Death Valley. הבנתי. אפילו אפשר לראות להבות בוקעות מה... איפה שהקור לא לגמרי צמוד לקיר. אז שיר תראה שלושה אלדריץ' בלאס בתקווה ויש שם דור הגארדים בלתי נראים על שלושת הנקודות האלה. אתה רואה שלושת הקוביות? היי, זה... לא רגע. לא, מה שהחץ למטה. אני מסמן 10 פיט. 1, 2, 3. אוקיי. היא פשוט תנחש, כי פה היו שניים ליד הפורג', אולי שם יהיו עוד ליד הפורג'. אז אחת, זה אמורד בחיסרון, נכון? רגע, אז מחדש. למידה ויהיה שם מישהו, אז צריך לגלגל בחיסרון. למה זה לא גלגל בחיסרון, רגע? לא משנה, אפשר להיות שם אחת, גלגלת בחיסרון. שתיים, שלוש. אני אוהב שכולם גלגלו מקס דמג', אבל נראה לי לא פגעתי בכלום. כן, זה כזה צ'ו צ'ו צ'ו, ואחד פוגע בפורג', עוד אחד פוגע בפורג', אחד פוגע בקיר מאחורה. אין לי מושג איפה הם באנטר. אוקיי, בוא נראה אם זה יעבוד. אחד. ערן, הם תוקפים את המטבעות כרגע? כן. הבנתי, אוקיי, זה לא קשור אליי. ו... אני אוהב שכאילו המטבעות זה עוד איזה יחידה פשוט שמסתובבת בו בזיס הזה ופשוט כזה והיא יעילה בצורה שלא תאמן. אוקיי, אחד נפל. וואו, הם הצליחו להרוג מצבע הראשון. לא! מיי קוין אבורוס יורד על הברכיים, איזה מזל שאין להם טנדר קלאפ או טנדר וייב, כי אחד כזה היה מחסל את המטבעות פשוט. מש. אתה כזה, אנחנו רואים את אבורוס כזה, יש לו כזה תיק קטן שקולט שאחד מהם נפל. אלם, תפסיק לתת רעיונות. סתם. נראה לי יודע את זה. המחיר שאני משלם על לעשות את הקרב הזה. רגנר, אתה חייב לי וואן ביזר קוין. מופיע אחד דור. אז הוא נכנס לטווח של הספיריט גארדיאן, ערן, קודם שהוא צריך להציל. לא? כן. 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 אז בוא נעשה את זה. Let's do it. כן, בוא נראה אם רגנר הורג אותו. וערן, וואו, זה טק. באתי לומר, לא תקפת ביתרון, ואז ראיתי שכן. לא האמנתי לגלגול שלך. טוב, הוא עדיין חי. כן? זה מה שקורה כשהם מצילים. האמת זה לא נראה... האמת אני לא בטוח אם זה חצי מהחיים שלו, נראה לי עדיין היה חי. לא, 25 הרג אותם נראה לי מקום, זה תלוי כמה חיים יש להם, כי ערן מגלגל לכל מפלצת בנפרד. אני לא, זה מה שיפה. אתה כבר לא? זה... לא, אתה כן עושה, אתה מגדיר שהמודל יעשה לך את זה, בסדר, אותו דבר. זה אוטומטי. תן לי עוד... אתה עושה את זה על ידי הגדרה. עוד ספירט גארדיאנס. תראה לי את האויב שאני אכוון עליו, אז אתה לא רוצה שאני אכוון עליו. כן, אוקיי, תראה את האויב. הנה האויב. איפה? וואו. רגע, לא, אני אביא לו לשקוע. רגע, חכה, אני לא אשתמש בריאקשן, אני אביא לו... לא, אני אשתמש... אני צריך לדעת אם הוא חי או מת לפני שאני משתמש בריאקשן, ערן. הוא מת? הוא מת. אז אני לא משתמש בריאקשן, הוא לא תקף אפילו. זה היה מה שאנחנו קוראים לו Overpower Damage. אתה רואה? 23 הרג הפעם. טוב, בוא נחכה לנזק, בוא נחכה לנזק לפני שאתה תוקף, כי אם הוא מת, אז אני לא צריך להשתמש בריאקשנס.
את השמונה חיים הוא הוריד לי בכלל או שהחזרת לי? לא החזרת לי, אני אחזיר לי. לא, יש אחד שחי עדיין. כן, לא, אבל זה לא זה שפגע בי. זה שפגע בי זה זה שהרגת לפני שהוא הספיק לפגוע. הבנתי. זה למה התזמון זה חשוב. חבל שאין לנו אף אחד עם לחש כמו פיירבול שיכול לזרוק על אויבים שאנחנו יודעים איפה הם בערך אבל הם בלתי נראים. לא היה לנו רק קוסם מוכשר וחזק מספיק להטיל את הלחש הזה. איפה אתה יודע איפה יש מלא אויבים? תסביר לי. הם היו לי ליד הפורג' פה בחדר למעלה, אז כנראה גם בחדר למטה אותו דבר. שפשוט אומרת לך את זה ככה, בקול, באנדר קומון, כדי שהם יבינו. טוב, הם לא הצליחו להוריד מטבע שני לפני שהגיע תור המטבעות, אז בואו נראה מה קורה. אני יודע, אני אגיד לך מה יקרה, המטבעות יעשו... בואו נראה מה קורה, אינדיד. יש סיבה למה אנחנו קוראים למהלך הזה בלאד מני. כן. כן, אני לגמרי הולך לשנות את איך שאני מתדוב שכתוב את המשחק שלי. או, וואו. אתה הולך לשנות את מה? איך ש... אנימייט אובג'קט. אנימייט אובג'קט במשחק, כאילו באדוונס, שאתה כאילו שהוא חצי אדוונס, חצי זה שאתה עושה. כן. אני רוצה לבטל non-choices. למה זה non-choices? כי זה כל כך יעיל. ערן, אני אגיד לך משהו. יש מלא יכולות יעילות ברמה 5, כאילו. ערן, האם אי פעם השתמשת בפליימינג הנדס, לחש רמה 1 נגד אנימייט אובג'קט? כי זה מחסל את הלחש ברגע. פליימינג הנדס, לחש רמה 1. You did kill the wizard. שלא. כן, זה למה הורגים את הוויזרד ראשון, שהוא לא ישתמש בלחשים האלה. אוקיי, רגע, אתה יודעים... מה באמת? מעניין אותי כמה רחוק זה יגיע. כן, תמשיכו. שבבה. אתם יודעים איפה הם? כי אין לי מושג, אני לא ראיתי אף פאקינג דור הגארד באזור הזה. הם מכל הכיוונים, אבו. שהיא אומרת, אני מנחשת שהם ליד הפורג' למטה. סתם, אני לא יודע, אין לי מושג איפה הם, אבל כשהם מופיעים הם פשוט נעלמים. אז בוא, אני אבטח את מה שהאפקט של ה-Invisible עושה לטוקנס. חמוד. אולי תשתמש... לא, אין לך משהו שמאפשר לך לראות. שיר יכולה לזמן את מלודי כדי שמלודי תגיד לנו איפה הם נמצאים. So do it. תור הבא. אוקיי, אם את אומרת שאת חושבת, את בטוחה או חושבת שהם ליד ה... ניחוש של גלדיאטורית. ניחוש של גלדיאטורית. בשביל שזה לא יהיה מטומטם לחלוטין, נגיד מראש, או ששיר מתרכזת בלראות דרך העיניים של מלודי ואז יכולה לטרגט ספציפיקלי, או שלא, ואז מלודי נותנת לה כיוונים כלליים. כן, כן, זה העניין, כיוונים כלליים, יש לנו פיירבול עם קוסם. או, אתה מטיל בכל מקרה פיירבול, על פי הניחוש של הגלדיאטורית, אוקיי. בגדול, על פי החוקים, כל עוד הם לא ישתמשו באקשן בשביל הייד, אנחנו אומרים לדעת את המיקום שלהם, לפחות איפה הם נמצאים ב... או, טוב, זה פגע בשניים. מישהו זה עשה 11 ואז 29. מאיפה זה הגיע? מהפיירבול הגיע? מהפיירבול של אברוס. פתאום 11 ואז 29? 29. כן, אבל 29 זה הנכון, ה-11 אין לנו מושג למה. כן, אני גם ראיתי דרגה 11, אבל עכשיו אנחנו רואים רק 29, אז כנראה היה באג במסגרת. 11 זה אפילו לא half damage או quarter damage, אין לנו מושג מה קשור אחד. אז מה שאתם רואים זה... וכזה, שיר אומרת, אני מניחה ששם יש דורגר ואברוס כזה, רואים אותו זורק באוויר משהו שנראה כמו נקודה אדומה, אפילו לא נראה כמו גולה או משהו, תופס את זה ומשליך, ואז זה פשוט, אנחנו רואים את זה טס בסלו מושן כזה, ושנייה לפני שזה אולי פוגע בפורג', ואז אתם רואים בפינה השמאלית הרחוקה מבחינתכם, האש כאילו נעצרת על ידי גוף גדול ורחב שפשוט נשרף ומתפזר ואז גם זה שאחריו. ראיתם? אוקיי. הנה, ככה מגלים אויבים בלתי נראים.
אוקיי, תורכם, מטבעות. תנקה את הפיצוץ. יש לזה אפטר אפקט. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. קמאן! יש! שש. אחד נפל. שבע. שמונה. תשע. תשע. אנחנו לא יודעים אם גם הוא נפל. לא, הוא לא נפל. אנחנו נדע. טוב. פשוט כזה, המטבעות באים ורוצחים אחד אחרי השני, מה הם כזה? מרדרית פליט. אגב, אל תבזבזו מאמץ על זה, זה ימות בתור איכשהו. כן, כן, שיר בגלל זה הולכת לכאן. היא שוב מנסה לבעוט בדלת ברעש ובכוח. זאת דלת, זאת דלת עץ, אבל עם הרבה ברזל מחוזק, והיא נעולה. אתה אומר כזה, אני חושב עם הכוח של שיר, זה כזה, היא בועדת את זה. כן, טוב. אז... זה קצת משעשע, בהתחשב איזה שהיא גלדיאטור. כן, שיר תגיד, אברוס. Speed beats strength, experience beats speed. Speed beats strength, intelligence beats speed, and experience beats everything. כן, אז שיר אומרת, אברוס, דלת. נוק. כן. זה מה שהיא אומרת. ומה שהיא תעשה בתורה זה היא תנסה עם המולטי אטאק שלה של אפס, הפעמים שיש לה את הפיצ'ר הזה, היא תנסה לפגוע עם החרב בדלת. עוד כמה נזק היא תצליח לעשות. מה כתוב לי על הדלת הזאת? אפילו לא תרחו לתאר את הדלת הזאת. כן, אני לא... הנה, אהה, 11 סלאשינג. אוקיי... שיר עושה כמה סימנים על הדלת. כן. הנה, השתמשתי באקשן שלי. אינטרן. אוקיי. אירן, פשוט טוב איתו, דורגר תהרוג. הוא לא הולך להספיק לעשות כלום. מה? הבחור צ'יק פה. לא משנה. סבבה. איך תדע, אולי פתאום יבוא דורגר ויציל אותו. הוא כנראה להשרוד, אבל תן בו ספיריט גרדיאנס. שור. אירן, המינימום נזק שהוא יכול לחטוף זה 2, אתה אומר שיש לו 3 HP? לא. אוקיי. אוקיי. אבל סתם בשביל הכיף, אנשים אוהבים להפעיל דברים. אמור להפעיל את זה עליו. פיין, בום. אתה לא מבין שאם אתה לא הורג אותו, הוא תוקף את שיר? פיין, הנה, בשבילך שיר. אני לא תגיד שלא עשיתי שום דבר בשבילך. תודה, רגנר. רגע. כן. בואו נתרכז בלסיים את המלאכה כאן. היה טובו? לא, היה טובו. אוקיי. מזכיר לך שברגע שאם הוא נכנס לאזור כדי להגיע לשיר, הוא כן צריך... לקבל מתקפה ואולי לאבד ריכוז. או למות. רגע, רגע. אוקיי. האם הדורגר המיס הזה יוכל לעשות משהו? לא. מה הוא מנסה לעשות? לתקוף את המטבעות שלך. אני מזכיר לכם ש... אני מזכיר לכם שראונד 4 אמור להיות התור האחרון של המטבעות, אם זכרתי נכון, כי אמרת דקה. כן. אז ראונד 4 זה התור האחרון. כן.
רגע, זה אברוס. מה אתה עומד על השיר? מותר לי. נסתכל רגע לכאן. לא רואה כאן שום דבר חוץ מאיזשהו מעבר לשם. אז אני פשוט אזוז עד לכאן, לצד השני. בונוס אקשן, אני אמשיך להביא את הספירט של הוויפן לכאן. ואני אעשה רדי אקשן ל... למה? סקרט פליים, אם אני אראה אויב. זה ריכוז שאחר. אברוס מתרכז? אברוס מתרכז על המטבעות. נכון. כן, אז נכון, אז אני לא עושה רדי אקשן, אני פשוט אעשה דודג' אקשן בינתיים. אין לנו דודג' אקשן בקומבינט. יש? אה, יש לנו. זה יופי. Yes, you can activate the dodge. Cool. Okay. That was... And also the patty of you is dodging. Yes, the patty of you is dodging. Apparently. Avaros. The patty... Yeah. It's so good at dodging the patty of you is dodging. אלון, איזה יופי שהכנת את הלחש הזה, שהוא סוף סוף שימושי. פעם ב-200 ש... איזה? טוב. נוק? נוק. לא יודע. זה שימוש כפול, זה גם לפתוח את הדלת וגם להודיע לכל האויבים איפה אנחנו כדי שיגיעו. בכמה נחישות אברוס מטיל את הלחש הזה? לא מאוד בנחישות, הוא כזה... טוב, בוא נפתח את הדלת, כזה... כן, אז אברוס מגיע לזה וכזה מין... פשוט נותן כזה למנעול וכזה נוק, ואתם שומעים... קלק. טוב, זה בטוח, אני פותח את הדלת. 300 כתוב פה, לא? 300. 300? סבבה. ושומעים את הנקישה מהדלת. מעניין. טוב, אני פותח את הדלת. פרי אקשן. דו את. תלחץ עליה. כן. היא מובילה אל המנהרה המכוסה אדם שבחוץ, מחוץ למתחם. נראה שאנחנו צריכים לחזור אחורה, לא? כן, או ש... כן, בוא נחזור. כן. את המתחם בחוץ אפשר לבדוק אחר כך. יאללה. טוב, אני אהיה פה, אני מניח שאתם באים. האמת אפשר ללכת גם לכיוון, אפשר ללכת גם לשם, כי משם יש גם מעבר לכאן. אה, מלמטה כאילו? כן. יאללה. לא היינו מלמטה, אז עדיף ללכת מכאן. טוב, אז אני אהיה איך אני אבוא לפה. יאללה. זה התואר האחרון של הפגועות. מטבעות. אחד. שתיים. הם לא לעשר דקות אמרנו? שלוש. לא, זה דקה. בדקתי שוב. טוב, זה יותר גדול. ארבע. כן, עשר דקות של הדבר הזה זה כאילו... שש. זה פשוט לרצוח מבצר. אתה פשוט בא, עושה את זה, והולך. הוא פשוט רוצח איזה מבצר כלשהו. כן. אז אני חושב שכזה, כשאנחנו עוברים לתור של המטבעות, פשוט אנחנו מתרכזים, פוקוס מלא על המטבעות, וכזה חוזרים, רואים כזה, צ'ים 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 צ'ים, פשוט מכים וחוזרים, כל הזמן מלאים בדם, ואז באיזשהו שלב, כשכל המתח הזה נגמר, הם פשוט נופלים לרצפה. ואז אנחנו רואים את הפרצוף מכוסה בדם, והמון המון סימנים של מטבעות, היחידי שעדיין עומד. ספר את הסיפור. לא תורי עכשיו? כן, זהו, עכשיו. תודה. מה? זה סימן אבל בקובי. על אדם יש לו כזה חותמת של איזה מלך? כן. גם אני. ערן, זה לא מסמן לי שום קובייה שיש בקיר, אבל זה אומר לי שאני לא יכול. כי זה כנראה עובר ישירות דרך הקיר שמקביל את ה... את הראייה. כן, יש
איך שהמפה הזאת בנויה, וזה גם די מגניב, יש קירות קירותיים שהם מצד החיצוני של הקירות, ויש קירות בלתי נראים מצד הפנימי של הקירות. הבנתי. ואז יש עוד קירות שחוסמים את הראייה מעבר לפינות. שזה לפי דעתי דרך... הבנתי. זה לוקח זמן לעשות את זה, אבל זה דרך טובה לבנות מפה כזאת. 20, 30, טוב, שיר תעשה דש, כי אנחנו רוצים למצוא אותה מהר. עוד 30. מרץ, מצאתי דלת פתוחה. אני חושב שבהקשר הזה... אני שיר רואה מישהו. שיר רואה מישהו? כן, קצת. כן? שיר... תחטוף וורפיק רציני לגב. אהה! 21 מחטיא אותו. לא תחטוף וורפיק רציני. אבל זה יוצא מ-Invisibility. תשאיר... בוקר וכבר שרפתי את כל הקסמים שלי על לפרק את המקום. כן, אז... כן, אז היא לא יוכל לשים הקס כי היא רוצה לעשות וויקן. אז תעשה קוויקן אלדריץ' בלאסט, אחד על די אורגנייז, השניים האחרים על הקונטרריאן. רגע... אלא אם כן, אתה רוצה להביא לו איזה חצי קאבר או משהו? זה מוזר לי, כי הוורפיק אמור להיות יותר יעיל, אחד לטווח מיילאי, אבל עם הג'אבלין, הם פשוט, לא יודע, עושים יותר נזק. על שניים על די אורגנייז ואחד על הקונטרריאן? מה ההפך? אוקיי, גו. אז פירס וואן? היט? היט וואט? אני חושב שזה 20 היט? היט? זה פשוט לוקח לו מלא זמן. כן, אז בהמשך לשעות הקודם אנחנו קוראים לך את הדואגר מלא בדיים עם הסימן של העיגול עם המלך על הפרצוף, הוא כזה פשוט דם נוזל ממנו כזה. טוב, סליחה שעיקבתי אותך, פשוט הייתי חייבת להרוג את החבר שלך שם. והוא כן נדחפת, רק 5 פיט שנשארו לו במקום ה-20. ושירו רוצה להגיד, יש פה מישהו מאחורי הקיר, חבר'ה? אנטרן. כי זה full movement action bonus action. והוא נעלם. אוקיי, הנה הוא. זה היה מאוד מוזר. כן, כי ניסיתי להיפטר מאלו שאנחנו לא צריכים אותם כבר, ואז הגענו לזה. כן, אז הוא קודם, הוא בוחר לזרוק על שיר ג'אבלן. פשוט שולף משהו שנראה כמו חנית עכשיו וזורק עליה. זה לא מנומס לתקוף מרחוק עם שריון קרח. אז באיזה שפה אומר את זה? אנדרקומון, היא מדברת עם אנדרקומון כאן כי היא רוצה שהדורגרדים ישמעו. אז עוד אחד זורק על שיר ג'אבלן באדוונטג'. ועכשיו הרן, אני אוריד מעצמי את האפקטים, אתה אל תמחק לי אותם. ועכשיו הוא, דרך אגב, למה הנזק ששיר עשתה לא נעלם? כמה זה היה? אני אגמר לך עוד רגע. אני רואה 16 סך הכל. 16, אוקיי. כן, נמחק לי. ועוד ג'אבלין, with advantage, misses. Because of course it does. זה לא כזה קל לפגוע בשיר. כמה AC יש לך? עכשיו 27. 27 כי יש שילד. כן, שיהיה בהצלחה עם זה, רן. כן, אז את רואה שבאמת הם... אני חושב אפילו, אולי שיר שמעה את הצעדים החרישים, כן גלגלתי בשבילה הם סטלף.
ואז ראית שאומרת, זה לא מנומס לתקוף מרחוק עם שריון קרח, אז שמעת שניים מתרחקים ממך. מה עשיתם היום ב-D&D? רצחנו את כל הדור הגרדים שהלופל גוד קלריק שלנו ביקש. יש לו מזל שהוא לא פלדין בגרסאות קודמות, הוא היה פלד את האלו. אני לא זוכר איפה זה נאמר ואיזה קשר, אבל המנחה אומר שיהיה הייסט. אבל השחקנים קובעים אם זה יהיה הנעימה של הפינק פנטר, אושנס 11, או כל דבר אחר. רוקי. לא, אופס, אני... רציתי לעשות World of Radiance, לחצתי על Secret Flame, אז אתה יכול להחזיר אותו רגע אחד? לא. מה לא? לא רוצה. אז אל תחזיר אותו. רגע, Focused ומייטי? איפה אתה רואה אותם? על מי אתה מכוון? מה? מה הולך פה? הוא כיוון על Disturbing. זה עשה טארגט רק לאחד. זה עשה טארגט רק לאחד. ה-DC הוא קון 19. ה-DC שלי הוא... הוא עבר. כן, קון 19. שניהם כנראה... טוב, רגנר, אני מניחה שהרגת כנראה את שניהם עם הלחש שלך, אז אני עוברת לשלישי. אוקיי. מי אנחנו מניחים שרגנר רצח? הם כולם עדיין שניהם, אבל אני חושב שהקומפליטד עדיין יחיה, יש לו די חיים, יש לו יותר חיים. אל תתבלבל בין גודל לחיים הרגנר. בדרך כלל גמדים שורדים הרבה יותר והם קטנים. נכון. אני לא אמרתי את זה, אני תמיד אמרתי הפוך. בומינג בלייד לא פגע וסתם התקפה רגילה. זה סקנד היט קריט, זה השם אחד, זה אברוס, אברוס סקנד היט קריט. כן, זה כזה לא פח. היי, זה וורקינג. מי אני איש? זה כמו שאתה אוהב לשחק כדורת, אבל אתה לא עושה את זה עם קרובות, אז אתה צריך שני משחקים, אחד כדי לזכר איך הדבר הזה עובד, ורק אז השני באמת. אוקיי, כל פעם אמרו, זה... אני יכול לפגוע. פארז. לא, אני משהו בבונוס, אין לי זה. Just stabbing my way through this place. סטאב. נשק של פלוס 2 יהיה הרבה יותר משמעותי, שזה פלוס 10, שפלוס 10 מ-80 הוא... כן, אז... היא אומרת לדורגרד שלום, ו... אתה יודע, היום שלך נראה מאוד מקולל, מעבירה אליו את ההקס. זה לא, זה במקום לעשות שיפט לעשות לי את הוורסטייל, זה עשה משהו אחר, אבל אני אקבל את התוצאה הסופית, למרות שזה שכח את ה-D6 פלוס 6. לי זה נראה כמו התקפה רגילה. רגע, כמה... כן? שזה... שלום, היום יש לך נורא אבו כזה. והיא מניחה שה... היא מאמינה באב... אתה יכול להזיז את הגופה כדי שאני אוכל לזוז? כן. תודה. ושיר מאמינה ברגנר, וממשיכה. תאמיני במורד. וממשיכה לצעוק באנדר קומון, דור הגרדים, התוקפים שלכם כאן, איפה אתם? יאללה,
תור הבא אני אעשה לזה אפילו פרפורמנס אם תרצה רן. רגע, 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 not so fast, רן. First of all, bring this. אוקיי, he's dead. אני מנסה להזכר מה דורגרדים ממש סונים. אותי ככל הנראה. גמדים, הם לא אוהבים גמדים, נכון? איליטיץ, הם סונים איליטיץ. מיינפלר! כן. אני צועק בקול. הנה גמד מיינפלר! אוי, לא! בואו, אנחנו כבר לא באינישטיב. כן. אתם מתקדמים מאוד קצת ואתם רואים ש... לפחות פה... אין עוד. מה הולך ברקע שלך, אלה? משפחה. אוי, משפחה. שבעה, ראיתי את הבחור שכשהיה כאן ליד המטבעות. מה? בוא נראה שנייה. פה. נראה לי שאני יכול לוותר על הספיות של ופן ובחור. כן, אתם רואים, אתם רואים עשרה מטבעות כסף על הרצפה בשלולית דם שרק הולכת בגדולה. אני אוסף את המטבעות. וואו. דרך אגב, ערן, הפינה הזו בקיר מקוללת, איפה ששיר עומדת. תראה מה שיר רואה. תסתכל שנייה על הוויז'ן של שיר. אני לא יודע להגיד לך למה זה קורה. זה רק הפינה הזו. שיר, את באה? כן, כן, דפקתי מבט למעלה, אני בא. יש פה דלת. אוקיי, חכי, אנחנו עושים את זה באופן מסודר, בואי לכאן. בסדר, אני... רגע. כשאברוס ורגנר נכנסים למסדרון הזה, הם רואים פה שני גמדים עומדים כזה שומרים ושתם, וזה ממש הסטילטי כזה שאתם עומדים שם ומסתכלים עליכם ואתם מסתכלים עליהם והם כזה מה זה הענן הצבעוני הזה? אל תדאגו בנוגע לזה. לא ראינו אתכם הולכים למטה אתמול? נכון, אבל הבוס שלכם קרא לנו, ואז באו פולשים שתוקפו מצפון, ואנחנו נסים לברוח, ו... איך חזרתם לא דרך הדלת הזאת? ערן, למה המשחק בפאוזה? אני רוצה להתקרב אליי. מה זאת אומרת? דרך המעבר הסודי מהחדר של הבוס. אני יכול להסביר לכם את זה מאוד בקלות. אז... איפה הם? אין הם, כאן. אני יכול להסביר לכם את זה מאוד בקלות. העניין הוא כזה. תמתין רגע. Okay. ברגע שאתה מגיע לכאן, תעשה עליו Spirit Guardians. אוקיי. שנייה, הוא לא מחובר לטורקן. העלמתי אותם. דורגר אחד. תשימו לב לכוחו של מורדן. רגע, הטלת בנישמנט? אפילו okay. מבלי לרצות. שור, בואו נעשה את זה. זה עמוד 34. ספיר של... רגע, נעלם לי לרגע, הנה. אז תראו אותו כזה נרתע קצת מהשדה של האנרגיה המסובב, כזה, וואטה, זה שורף! ו... If you intend to continue this charade... החדר הסודי של הבוס ידידיי. שחר, דיספשן, שחר, דיספשן. דיספשן? אוקיי. I guess. אוי. הדבר הכי טוב שרגנר עושה אי פעם, דיספשן. הנה, זה מסביר מאוד טוב מה הולך פה, הרן, לדעתי. יואו, מה יש לדבר הזה? למה הקומבה טראקר נצמד לי לימין למטה? כן, גם לי זה עושה משתגע פתאום. זה אני לא יודע, אבל כל מי שעוד לא יגלגל שיגלגל. וכמה... נהיה... אוקיי. כן. שש. בדיוק כמו האינישטיב. אבל אני רוצה שהוא... יהיה... מה לא, הדלת הסודית כמובן, למה מכירים את הדלת? מה אמרת כשגלגלת דספשן? אני אמרתי,
משהו כמו, אל תדאגו בנוגע לזה, מה זה היה בדיוק? זה היה כזה... אל תדאגו, אני יכול להסביר, משהו... אל תדאגו, אני אסביר לכם. זה כזה, אה, זה שורף! ו... אני חושב שדי אינסטינקטיבית, הוא פשוט זורק עליך ג'אבלין. זה הגיוני, אנשים באינסטינקטיביות זורקים עליי ג'אבלין. והוא ינוע לכאן, ולכאן. מה אתה עושה? תוך כדי שהוא כזה, זה שורף! שאומרת, אברוס, אל תנהרוג את השני, יש לי תוכנית. אוקיי, אז לא להרוג את זה של בורח או לא בורח? נכון, זה שבורח להשאיר. שבורח להשאיר, אוקיי. כן. טוב, האמת היא שאני די בטוח שעברה דקה, אז אני שורף... כאילו, אני יודע שעברה דקה, אז אני גם צריך לשרוף עוד פעם את הבלייד סונג. די. Just do it. אני שורף עוד אחד. אוקיי, אני יודע מה נשאר לכם, בסדר. גור, ואז אני בא אליו וכזה, אל תדאג ידידי, אני יכול להסביר הכל. הוא כבר שלף את הג'אבלין בזמן שאתה דוקר אותו. אני יכול, בומינג בלייד. I can explain. די. I can explain, bro. זה באמת מזכיר לי, התחלתי לראות את הסדרה החדשה של ארנולד שוורצנגר, אוף, 9? שבו הוא סוכן CIA שמגלה שהבת שלו גם ב-CIA, אז הם... אז הם מפעילים, הם עושים מערב באמצע הכביש, ואז ככה אנשים בג'יפ עוצרים וכזה, מי שם את הפרה הזאת פה? אז ארנולד שוורצנגר מתנפל על אחד וחותך לו את הגרון, ואז כשאני כזה מסתכל בתוך הפרה, אז הילדה כזה... כן, אז בערך כזה אברוס כזה פשוט מסתער לעברו כזה, ופשוט בא, דוקר לו את הריאה, הוא כזה, ואז בא ודוקר לו את הפנים כזה. אתה יודע כמה החבר שלו מספיק לצעוק בזמן שהוא קר פעם. האם אתה יכול להתחבר לדואגר? רגע, ואני אלך לפה למעלה. להסתכל על הבחור הנפלא. שלום! בזמן שהחרב שלי כזה לא בדיוק רואה אותה, כי היא מדממת בדם דורגרדי. אוקיי, אז כל האלה גם לא מחוברים לי. אז רק רגע אחד. קח את הזמן. יש לי בעיה. אני מפחד שטול דה דד או הקס יהרוג אותו. ופרנץ אני לא... אני עוד צריך לא להרוג אותו כי עוד מעט תגלה. ו... פרנץ הוא ריכוז. מיינר אלוז'ן. מיינר אלוז'ן, אני יכול לבחור... לא, אני לא יכול ליצור מיינר אלוז'ן כשהוא הטארגט. פרזיטיישן... within range, מה הרנד? 10 פיט, או! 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 יופי! יופי! 10 פיט! אז בוא נוודא מה 10 פיט ממנו, שני אלה. איי, איי. זה לא טוב. מה אתה מנסה? תזוז פשוט. רגע, אתה יכול... אני... זה לא תורי. זה היה... מה הריינג' של ג'אבלין? 30-120 נראה לי. שזה נראה לי, אז אתם רואים עוד דורגר יוצא ממה שבאמת נראה כמו עוד פורג' לפי הצללים שזה מקרים מלמעלה. הוא יוצא כזה למסדרון ו- what the shit, ו... קולט מה הולך פה. ו... למה אני שומע הרבה... יש דפיקות של פטיש שאני אחבא אותן כי הן כבר לא רלוונטיות. כי כבר לא דופקים בפטיש. מרחק הוא
40. מה? רק עליי ג'אבלין? יא מניאק! יא מניאק. לא, בשביל האקשן שלו... כן, נראה לי שהוא יהיה מישהו שיעשה כזה. וומפ! ביג דורגר! יש לו וומפ? טוב, אז עדיין לא תורי, אוקיי. וזה הולך לכאן, וגם... זה... ביג דורגר. The bigger they are, the harder they fall. The bigger their javelins. עכשיו נמשיך. The bigger they guard. טוב, שיר תזוז... 30 פיט. כן. ו... בואו נעשה את זה ככה. היא בתור... בונוס אקשן. תצעק... לא, היא בתור... כן, היא בתור אקש... היא בתור בונוס אקשן, תגיד... לא, זה יעשה את זה אקשן. כן, אקשן, סורי, לקח זמן להחליט. שנייה, רגע, זה ריכוז, אז אני חוזר לבונוס אקשן, כי הקס הוא גם ריכוז, אז היא תאבד את ההקס. אז תעשה קוויקן לסוג'שן, והיא תגיד לבחור, היא תגיד, לא, אל תביאו לו לברוח, לפצוע לברוח, אם הוא יהפוך לבלתי נראה לו, נתפוס אותו וכולם יתקפו אותנו. הסוג'שן זה להפוך לבלתי נראה ותקרא לכל הדורגרדים לבוא לתקוף אותנו. Wait, what? Suggestion! רוצה suggestion? היא רוצה, במקום שנחפש אותם, שהוא יהפוך לבלתי נראה, ירוץ ויקרא לתגבורת. לכולם לבוא לתקוף אותנו. לא הבנתי את הניסוח הזה. הניסוח זה היה ניסוח כזה של פלייבור? אוי לא! אם הדורגרד הזה יהפוך לבלתי נראה ויברח, הוא יכול להביא את כל ה... את כל הדורגרדים לתקוף אותנו. אז זה הסוג'שטשן. תהפוך בלתי נראה. הבנת? אוקיי, הבנתי. זה כזה שני משפטים, בדיוק על פי חוקי הלחש. נשמע מתאים. אוקיי. זה הבונוס אקשן בתור קוויקן. ו... כן, אני יכול לתקוף את החברים שלו, כן. ובתור אקשן היא תזרוק אלדריץ' בלאסט על החבר שלו. והיא כמובן איבדה ריכוז על הקס כשהיא טילה את זה. אני עכשיו מוריד לי משאבים, ו... כן, suggestion, the second level, end turn, סבבה. לא צריך כבר את זה. הנה, ושיר אומרת לך בגלל שלי, זה למה רציתי שלא תהרגו אותו. עכשיו לא נצטרך לחפש אותם. That's part of the fun! Go, Rick. אני לא יכול להבטיח שהוא לא ימות, כי אני רוצה... נו. לתפוס את כולם. רגנר, תעשה ready action למוף. נו, שחר. ready action למוף אחר... כן. פיין. תזוז עד שהוא נכנס, ואז תעשה רדי אקשן למוב, ואז תוכל לזוז. תעשה רדי אקשן לאחרי הפעולה של הדורגרד הזה. כן, אבל תזוז קודם כל את התנועה שלך לפני, כי אחרי אתה מאבד את... תזוז חלקה. תזוז שלוש משבצות, ואז... כן, עד שהוא לפני נכנס לטווח. אני אגיד לך מה, אבל הבעיה היא שעכשיו... אם הייתי יכול לזוז באופן חופשי, אז זה היה כבר מת, לא עכשיו בתור תקיפה. ג'אבלין אחד יותר, ג'אבלין אחד פחות. טוב, בסדר. בסדר, אני עושה רדי אקשן לזוז אחרי שזה יעשה את התור שלו. בוא נקווה שהוא יהיה מספיק מהיר. דעתי הוא לא, אבל... לא, הוא לא מספיק מהיר, במיוחד אם הוא משתמש באינביזיביליטי, כמו שאמרנו.
כן, כי זה לא יעשה דש. כן. ויהיה לו רק 25 פיט, אולי. כן. נראה לי 25. כן, אבל אמרת יש דש באינביזיביליטי כי זה יותר מתאים מבחינת סיפורית. אבל לא חייב להשתמש באינביזיביליטי, זה היה בזבוז. חייב, כי זה סג'סטשן. לא, אבל אני אומר, כאילו, אני לא מבין למה זה מתאים. הבנתי. אז כן, כשיר צוקת מאחוריו, אם זה שבורח יהפוך לבלתי נראה ויקרה לכולנו, זה יהיה כזה נורא בשבילנו, והוא כזה, וואלה, נכון. ופשוט, פוף, קח לי אינביזיבול. והמשיך לנוע. תוך כדי שהוא עדיין, הוא עדיין תשאר, באמת, הוא בלתי נראה, אבל הוא עדיין צועק לכולם. הם מתקרבים ותיזהרו, השדה הזורח שורף. טוב, אז אחרי שהוא עשה את התור שלו, אז תורי. אז אני יודע לאן נזוז. נזוז עד ל... רגע. רגע, איך אני עושה את זה? זה לא מקסים שאתה רוצה. אחרי זה יש מישהו. אוקיי, אז כאן. כאן זה המקסים, אם אתה רוצה עד לפה. לא, לא, אבל אני לא רוצה לפגוע במשבצת הזאת, כי אני מעריך שהוא כאן. אולי. אז אני אזוז אחד אחורה. כי הוא צועק בקול גדול, ורגנר שומע בערך מאיפה הוא, ורגנר יודע כמה מהר רץ גמד. רגנר, טוב מאוד. אני חושב בזה שהוא היה גמד במשך הרבה מאוד שנים. היה גם. היום רגנר הוא כבר לא גמד, הוא קלריק של מורדין. זה כזה, I'm dwarfed more than you do, don't you tell me how to dwarf. Exactly. טוב, אז זה היה תורי. זה היה יותר נכון הטריגר. טוב, אני אלך לפה והוא ימות עוד שנייה, אז אני... מה לעשות? אין לך פיירבולט? מה זאת אומרת? אתה יכול לתקוף את זה? כן, בוא נתקוף אותו. זה משהו מד. אתה עושה אלדריץ' בלאסט. שנייה, רגע, אני אוציא את האלדריץ' בלאסט פאוור שלי. את האלדריץ' בלאסטר שלך? כן. אלדריץ' בלאסטר, אוהב. Failed, so he got... Nice. He got told. He got told dead. You told him. You told him off. He definitely did. הוא יזרוק על רגנר ג'אבלן. No. Can't touch this. ואז ינוע... כן, רגע פשוט עם המגן, פשוט מעיף את הג'אבלן. לצד השני, בקלות. זה ימות כנראה. זה קדימה, לך תדע, אולי רגנר יגלגל 1-1-1-1. אחד. זה 5-1 ו... אוו, לא עשיתי לו טארגט, דמת. איי. רגנר גלגל יותר מ5-1 עם אנשים. הבחור מת. זה אכן יותר מ5-1. מה שיר עושה? טוב. רגנר חטף 52 HP בשביל. כן, בטעות, אני חושב. רגע, זזתי 35 בטעות. רגע, נאמרות פה. ועכשיו, דש. כי... האמת, אפשר דש? צריך דש? דש, מה? לא צריך דש. בוא נשים עליו אלדריץ' בלאסט, נשמור את הסורסרי פוינט. ספלבוק. הייתי צריך לא למחוק את זה בתור פופ-אפ. אך. 1, 2, 3. זה כזה, נקים את המקום הזה. אנטרן. לחבר'ה האלה יש בכלל משהו חוץ מה... לא, לא. אז אני חושב ששיר כזה יורה את אלדריץ' בלאסט וכזה מורידה את הדרוג הגדול נופל ואז נהיה קטן ומשיך לדמם. ועוד שבאת מין כאלה תפיפות קטנות לכיוון שלה כשמסתער עליה הבחור שכזה. אהה! נחכה עד שהוא יופיע לנו. הוא מופיע בתור עיגול אדום.
אז ברגע שהוא נכנס... כן, אנחנו לא רואים את הטוקן. כן. אבל הוא פה. אבל לא רואים אותו. לא רואים אותו. אני עדיין לא רואה אותו. אוקיי. Well, still standing. He's still standing. אני חופשי לתקן את זה. אוקיי, sure. Let's do it then. I want to cast Sacred Flame. רגע, שחר, אתה יודע מה? מה? זה נראה לי בגלל שלא הביאים עם הכמות ה-HP שלהם, שלהשתמש בנשק שלך יהיה פתאום דבר יעיל. אני מנחש, להשתמש בפטיש שלו כדי לתקוף אותם, שהוא מחזיק ביד יהיה יעיל. הקסמים אבל הם תמיד הרבה יותר חזקים. לא, זה בגלל שיש לך את הפלוס די 6, או כבר את השתי די 6, לא זוכר כמה אתה מקבל מהקלריק, הדיווין סטרייק. זה אמור להיות די 8, אם אני לא טועה. די 8. אין די. טוב, תעשה. סבבה. תראה, זה נכון שזה יותר יעיל, עכשיו שעם החוק של ערן של פלוס 10, וזה, זה יכול להפוך פוטנציאלית להרבה יותר יעיל. אבל בקרוב הזה זה לא באמת משנה. הוא עושה עוד, כשהוא מתקיף עם נשק רגיל, הוא עושה עוד D8 fire damage, ובדרגה הבאה זה יהיה 2D8. זה דרגה הבאה. או. אנחנו לא יודע אם נגיע לדרגה הבאה. כמה זזתי? רגנר, לאיפה טעף? יש כאן עוד שני אויבים! אוקיי. טוב, השתמשתי באקשן, מובמנט, רגע, אני לא יכול להיות לעמוד כאן. לא, הוא גדול, הוא תופס את כל המקום הזה. זה שמן. טוב. שמן, אתה רוצה יותר גדול? הנה, יותר גדול. לא, לא צריך. אתה הופך את הדוראגר ליוג'. אוקיי, בונוס אקשן. דוראגרד גדול. דוראגרד קטן. חול. אוקיי. דוראגרד לבן? אני חושב שבי דפינישן, נו. וול, אני רק רוצה לוודא משהו. כן, סבבה, אז הנה, יש לי גם ספיריטואל ופן שפגע בו. בואו נזרוק אותו. רגע אחד, הוא רוצה קצת בזבוז, אבל... אבל די סיימת. כן. בואו נראה, כן, הוא יחטוף את הספירט גרדן שלך, נראה אם הוא ישרוד. Let's do it. וואי, חמש שאנחנו לא יכולים לאסוף XP מכל החבר'ה שאנחנו רוצים. So, never mind on that one. יפ. אבל עוד אחד ירוץ בתפיפות קטנות ונחושות להתקיף את שיר באדוונטג'. וואו, אדוונטג'. אני לפעמים שוקל פשוט לא להשתמש בשילד ולהביא להם להרוג את עצמם. רגע, זה היה קריץ 20 טבעי, אה? זה 20 טבעי. אז יופי, אז הוא... איפה הוא? הוא עדיין שמש... כן, שנייה, נמצא פה. אני לא רואה אותו, אבל אז אתה תוריד לו... אתה תוריד, אני לא אצליח לעשות את הטארגט. אבל לא רואים את הטוקן, רואים רק את העיגול. אז ערן, אתה תוריד לו 25 קול דמג' או שתשתמש באינבנטורי של שיר בארמור אוף אגתיס לבל 5 עליו. לא, זה 25, נטו, אין צריך לגלגל. וכן, אז אני מניח שהוא עושה 12 פחות נזק ממה שהוא חושב. אז תיקנת לי את ה-H? זה לא משתמש? אוקיי. סבבה. צריך לעשות 11 פחות? 12 פחות. אז אני אוסיף 12 לזה. אנחנו שומעים כזה, למתקות בת של שיר, שומעים כאלה לצפות. ואז היא מסתובבת הצידה, ומשום מקום, תוך כדי שהוא מופיע באוויר עם הלהב האנרגיה, דוחף לשיר לתוך הכתף, ואנחנו רואים את ה... רגע, אנחנו רואים את הקרח כזה נסתק, והוא כזה עם מבט מנצח, והוא שיר כזה מסתכל עליו, שום דבר דעת, ואז
הופך להיות פשוטים כפור על הקיר. זה מאוד יעיל. כן, אבל זה ממש מפלג שהוא פועל. אני כמעט איבדתי דמות שלי במשחק כשאויב השתמש בשילד הבאגטיס, כשעוד לא ממש שירתי D&D. אני מזכיר לכם שצל כמעט הרג את עצמו כשהוא ניסה להוציא את שיר מהכרה כשנחמנו באבוליף. ג'בלין! וואו. קיצר, רגע, אני פעם הבאה אליהם, אני אשים עליך פייר שילד, ואז אתה נמד 25 פלוס 2D8. אתה כזה, אה, תקפת אותי. That's a big mistake. כן, אתם שומעים את כל צעקות מתרחק ממורד המסדרון. רגע, הם פתחו את הדלת? מי פתח את הדלת? יש את הדלת מולנו. האם היא נפתחה? לא. לא. הנה, אבל אנחנו... אבל נרן אמר שאנחנו שומעים את הגמד שלנו. רגע, השיר צריכה לגלל קונסנטריישן. ערן אמר שאנחנו שמענו את הגמד שלנו עושה את עבודתו נאמנה. טוב. יש לי כסף, יש לי כסף מספיק לעוד פעם אחת מטבעות אם אנחנו רוצים. אבל בינתיים זה לא נראה יותר מדי נססרי. לא, בינתיים זה נראה שאפילו הספירט של הוויפן שהטלתי ברמה 2 היה מיותר. רגע. אני לא רואה עוד כלום. אני לא רואה עוד אויבים. היה אויבת אחת שהלכה לכיוון הזה. אני רואה אותה. כן, ברחה פחדנית. אמרו לה שהדבר הזורח שורף. Yes. Come and face me. מה המרחק של Toll the Dead? אוף, אני חושב ש... 60 פיט, אני חושב. אוי, שחר. קח את הלחש קומנד, ואז תוכל לומר לנו שם Come and face me. יש לי קומנד, הכנתי קומנד. יופי. מדהים, חשבת על זה כבר. Get over here. לא, בשביל זה צריך material של חץ על חבל. כן, לא, שחר, מה שאתה צריך לעשות זה, אתה צריך להבין שאתה צריך להיות כמו מורה עצבנית, מבוגרת. בוא לפה. טוב, עשר. 15. אתה יודע, זה לא יפתה לי. בואו מרדור הגארד, אז מה היא עכשיו? ביג דור. She's a dwarf no more. היא בעצם וויזרד רמה 6 שהחליט להפוך את עצמו למשהו אחר. כן. זה גם מין כזה... שיר כזה סטרייף הצידה. Oh, there you are. ואתם רואים אותה פשוט מחזיקה כבר ג'בלין ביד אחד, שולפת עוד אחד. Fuck all you all. והיא נופלת. מוזיקה עצובה של תיאור אתני ברקע. רגנר, יש מי שם המשך או שנראה או לחזור חזרה? יש המשך. טוב, זאתי 50, הבאתי איזה 20. אקשן, אני מניח ש... אני אעשה... דודג' אקשן. רגע. דודג' למה? קרונית, אם היינו עושים את ה... אם ה... לפי החוקים, מי שנכנס, כל תור מי שנכנס
לספירט גארדיאן חוטף את הנזק, נכון? לפי החוקים רון. כן, כן, לפי החוקים, אם אתה יכול, אתה יכול להפוך את זה למגררת גבינה, כמו שאומרים. כן. פעם, כאילו, כן, פעם בתור. אבל זה יותר מדי חזק. כן, אבל אם אתה בא כזה, אם אתה נגיד דורג, אם היינו עכשיו יודעים לרגנר נגיד, הייסט, זה יכול לעשות כזה, 200 פיט, זה כזה כל מי שבמזור של 200 פיט הזה פשוט... And that's why it's broken. טוב, אני רואה ששוב יצאנו מאינישטיב. לכן, כן. בוא נתחיל לזוז לחפש דורג גארדים. היציאה מאינישטיב זה כשרגנר יורד חזרה למסדרון, מסתכל שמאל, מסתכל לימינה. ואין אף אחד? אני נראה שיש שקט? טוב רגע קם, ספירט שלו חפן אז, סוף סוף הגענו לאיזה חדר שאני יכול לתאר לתאר שלו אירן, אי פעם שמעת על אדון מרפי? הנה חדר שאני יכול לתאר אבל אין לי שלו. יש לי את זה, הוא פשוט במקום הלא נכון, ואני לא מבין למה. האדון מרפי, מכה שנית. זאת אומרת, יש לי את 17A, 17B, 17C, 17D, 17E היה במקום אחר, בעצם הוא היה איפה ש-17F ואין לי 17F. מצוין. אז זאת תכלס, הנשקייה. יש פה מעמדי נשקים במרכז החדר, עם הדברים שאתם מצפים, עם וורפיקס וג'אבלינס ועל הקירות יש מעמדי שריון, עם שריון קסקסים מיועד לגמדים וקסדות ומגנים וזה מה שאתם רואים? וכן, גם עדיין הכל פה מכוסה בדם רעיון, אנחנו יכולים למכור את זה ל... איך קוראים לה? לאבריל כן. אברוס, אתה רוצה להטיל לחש מהיר לראות אם הכל קסום? או משהו קסום? זה לא לוקח דקה. לא, אני אטיל את זה מהר. הוא יטיל את זה בתור ספל סלוט, ואז אקשן. אוקיי. אני לא אבזבז דקה מהקסם רמה 5 של רגן. שאגב, אירן, אני מודה שאני לא עוקב אחרי זה בדיוק, אז מתי שתגיד שאני יודעת לך שזה נגמר? ברגע שיעברו 100 ראונדים. You have about 3 minutes. אבל אני כן, אני אעצור בשביל לחסוך את הזמן הזה. שום דבר פה קסום. טוב, בוא נחזור אחרי זה למצוא בכל המסדרונות חדרים סודיים, בוא נצא. קדימה. כן. הדלת למטה הייתה פה או בבא? בבא נראה לי. יש כאן את ה... כן, יש פה ערימות של ברזל שכבר הוכן. כן, טוב. חבר'ה, תהיו מוכנים לפתוח דלת, אני פה מוכנה, תהיו מוכנים, אני רוצה לפתוח דלת. אוקיי. רגע. תספרו לי שלוש. תביא את הזה שלך. כן, הבעיה שהוא זוז 20 פיל, בגלל זה אני... כמעט תמיד מניח שאם צריך לזוז יותר מדי כבר איבדנו אותו בסדר, יאללה יאללה, on count, on the count of three? שלוש בום שתיים אחת לא, זה היה שלוש, on the count of three on the count of three, הוא אמר שלוש, אז אז זה כזה אוקיי, אתם מוכנים? וכזה כן, מוכנים ואז בכל יותר בשנייה הזאת נגמר הספירט גארדיאנס. או. טוב. שלוש דקות לחזור למסדרון, ערן. המסדרון הזה היה שלוש דקות. על כל ההליכה והסידור וכל זה, כן. איזה הליכה, אני זז ב-50 פי. ערן, אני לא מבין אותך. אני מסתכל על השעון. אוקיי, ערן, אני, בוא שנייה נסתכל, כמה פיט זזנו עכשיו במצב קרב בריצה? כמה פיט זזנו במצב קרב בריצה? 160, שלוש דקות לזוז 160 פיט. לא, זה לא רק זה, זה גם כמה שהייתם בתוך החדר. אינו בו בדיוק בחדר, אקשן, להטיל דיטקט מג'יק, אין דבר קסום, בוא נצא. כן, אבל אתם לא עושים את זה בריצה עכשיו, כשאין... בטח שכן, אנחנו תוקפים בפצר, זה הכל זמן קרב. אני לא רוצה להריץ כל דבר הזה בזמן קרב. אתם פותחים את הדלת,
ורואים שוב את אותה, אותה חדר כניסה כמו שנכנסתם, עם חליפות ופיקס ופטישים, קסדות וספסלים מאבן. רגע, אז הספירט גארדיאן וגם הספירט וופן נגמר. הספירט של וופן יחזיק לך לא למעט, כן, הוא גם די נגמר. כן. בכל מקרה הם יגמרו לפני שזה יהיה רלוונטי שוב, אני מבטיח לך. אוקיי, בסדר גמור, הכל טוב. אני אעלים את זה. אוקיי, אז רגנר, תגיד לי לפני שאתה מכין את הקסם הזה עוד פעם, כי אני אביא פשוט פעם באה את המטבעות, כדי שקצרו לנו טלי. אוקיי, חכה רגע אחד, קודם כל בוא נבטל את זה. אני עדיין עם ה-Detect Magic. אני לא הולך להטיל את זה עוד פעם. אוקיי. אתה יודע למה? כי אין לי אותו. ערן, אתה יכול לבטל את זה? אני לא יכול. לבטל מה? את האורה של הספירט גארדיאן. אני כבר לא רואה את האורה, אני פשוט הייתי צריך להתחיל אבל משום מה, כי זה היה תקוע לי. אוקיי, אז אני גם ערענן. זה בסדר, תסבלו עוד קצת, אנחנו מגיעים לסיום. לא, הכל טוב, זה לא באמת לסבול. אוקיי. מה רציתי לעשות? בגדול אגב, אתם יודעים שכבר אין לי ממש לחשים, כן? אני לא יודע כמה עוד נהיה, כמה קרובות עוד נהיה. יש לי לחשים רמה 1, רמה 5 ורמה 7. האמת יש לי לחש 1 רמה 5, שיכול להיות טוב גם ל-Animated Object as well, ואז נעשה מלא מטבעות ביחד. או שאני אשתוק. באמת שאין סיבה, אלא אם כן באמת יבואו אלינו כמות מטורפת של דור הגארדים? לא, אין סיבה, אני פשוט אשתמש בלחשום החמש כנראה השני בשביל הספירט של הגארדים. כן, טוב, לי... לי יש מספיק בשביל להילחם. משהו קסום? לא. יאללה. אבל אני רק אגיד לכם... תראה לי שהדבר הכי שימושי שאני עושה פה זה פשוט לדקור אותם. יש לי לחץ אחד רמה 5, ואז עוד אחד רמה 2, ועוד 2 רמה 1, זהו. רגנר, אבל לא רגע, אבא, אז אתה טוב רק בדקירה השנייה, אתה מבין? אני שם לב, קצת מוזר. טוב, דפוק לי על הדלת. אין בעיה, אני לוקח את הוורפיק. לא אתה, נו, אבא רוס יש לו את הדפיקה. אבל זה לא מבזבז לו ספייסלוט. בסדר. טוב. דרך אגב, אני לא רואה אצלך את נוק מוכן. למה? לא יודע. הוא אמר את זה ממש אתמול, אני מכין נוק. הוא עושה את זה ב-D&D ביונד. ב-D&D ביונד. בסדר, גם ככה אנחנו שורפים את כל הלחשים שלי, יאללה, אני משתגע פשוט, נוק. אוקיי, אז בזאת אנחנו נסיים, כי הסצנה האחרונה, תן לי רגע להפעיל חזרה את סטארט, תודה. מפלצת ענקית מחכה לכם מאחורי הדלת, רמה 20. רואים כזה את אברוס, וה... אז עושים קאט לחדר של השריונות והנשקים, רק בפינה הימנית הרחוקה שלו, פשוט כזה יוצא מ-Invisibility, גמד קטן ופגוע, שכזה מחזיק את האוזניים שלו אל מול הדלת הפתוחה, ואז אנחנו רואים את הדלת שמולכם מולה אתם עומדים, פשוט נפתחת לרווחה, אל תוך המערה שנמצאת מדרום למתחם, ושלושה זורן מרימים את הראש שלהם מעגלה מלאה אופרה ואבנים וכל מיני דברים אחרים, ורואים את השור ברזל כזה והגמדה שלידו כזה מה? והיא קולטת את הרעש שעדיין מהדהד במנהרות. What the shit. וזה אנחנו נסיים היום. זה באמת הבוס אבל. Oh, you have no idea.
או, דאם. מזל שלא מזבזנו את כל הלחשים הכי חזקים שלנו, אה חבר'ה? תקשיב, אני השתמשתי בלחש רמה 6 שלי נגד אויב, עם לחש אש נגד אויב חסין לאש. אני, אתה... סינגרייט. בסדר, אבל שלך זה היה מוצדק כזה סינגרייט נגדו, הוא היה... כן, הוא היה לו הרבה מאוד חיים והוא עשה הרבה מאוד נזק. אני גם מאוד אוהב לעשות את הקטע הזה של... אני לא בטוח אם זה היה בכוונה או לא. אולי אני לא בטוח אם הוא היה, אם הוא הגיע ככה או שינית אותו בו משהו, אבל אני אוהב את הקטע הזה של כשמשהו הופך להיות ה-bread and butter, אז להביא משהו שהוא לא בלתי פגיע, יש לו חסרונות, אבל הוא עמיד ל-bread and butter. ירן, אתה מבין שהמטבעות פועלים כל כך טוב, רק כי אנחנו דואגים להשתמש בהם אחרי שאנחנו מחסלים לך את ה-AOE? באמת, אלכמיסט פייר מדהים נגדם. אתה לא צריך ללכת יקר. כל דבר מדהים נגדם. קנטריפ של... לא סקרד פליים, השני. הטנדר קלאפ, וורד אוף רדיאנס, גם טוב נגדם. כל דבר שעושה נזק, כי יש להם מעט מאוד חיים. יש פה כמה דברים נחמדים במקום הזה, אבל עדיין, משהו כמו 70-80% ממנו הוא פשוט דורגר. וזהו. כבר לא, אך תוריד את האחוזים. עכשיו כבר לא. האמת היא שזה עדיין אחוז גבוה של דורגר, זה פשוט הרבה פחות מהאחוז הזה. תקשיב, אני די... פשוט רובו נוזלי. אני די בטוח שביום למחרת, רגמר יעשה שוב כל פלאנר אליי בשביל לבקש ממורדין, שלח לי מלאך שיזהה את כל הדורגרדים שמתחבים. פשוט נשלח, זה היה כזה, נשלח פשוט סטים של מטבעות שפשוט יסובבו וכזה, בליינד סייט. כן, הקטע עם בליינד, זהו, זה מה שקצת מציק לי, שהמטבעות עובדים כמו צי של חלליות קטנות במאסטר אוף אוריון אחד. שזה, הם 1,000-2,000 חלליות ש-200 מהן יורדות בכל יריעה של חללית גדולה, עדיין יותר טובות מאשר חללית אחת גדולה. כי... כל אחת מהם יורה לייזר קטן שעושה איזה 4 נזק, אבל יש 2,000 מהם. ככה זה בטבע, ערן. תראה את כל החרקים. חרקים קטנים, נמלים, איך הם הורגות עכביש גדול. אתה יודע, מלא... בורת עליו... כן, אבל תחשוב, אם לחללית שתוקפים בה את הסוורם יש ארמור פאגטיס, הן מתאבדות. אני חושב שגם כשיש כל מיני... כשהיו כל מיני התקפות כאלה של בים וויפנס שעושות... קון או ליין. אני מדבר על ריטליאשן דמג'. כן, אבל הריטליאשן... כל הדברים האלו עדיין התייחסו לאותו צי קטן כיחידה אחת. וואו. טוב, זה היה זה. ואני ממש רוצה שתפגשו את מי שהוא... טוב, הביג בד היה המלאך, אבל... משהו שאולי לא ציפיתם לו. לילה טוב. אני אומר לך, אני יודע בדיוק מה המהלך. לילה טוב.